תראו חברים, אנחנו הולכים לדבר על גלובליזציה ועל עובדים. נכון שעובדים זה מאוד מאוד ברור, הרי אני מניח שרוב היושבים פה עובדים, נכון? נכון? כולנו פה שכירים. כן? כן. יעל היא גמלאית, אבל נגיד הייתה שכירה כל החיים שלה. זה החלק הפשוט של הרצאה, זאת אומרת מי הוא עובד. החלק הקשה הוא מה זה גלובליזציה, מהי גלובליזציה? זו לא שאלה רטורית, זו לא שאלה שאני שואל את עצמי כדי לתת את התשובה, אלא מהי גלובליזציה? על מה אנחנו הולכים לדבר בהקשר הזה של העובדים? מהי הגלובליזציה הזו? אני חושב שגלובליזציה זה שהמעסיקים, כאילו העסקים מיצו את עצמם במדינה, עבר שלב מסוים שהם חצו גבולות ועברו לשים את המפעלים בסין או להעביר מפעלים לשם ולעשות שם, ככה יש לך את כל השטח של כל העולם מקום המדינה. תמצאת את זה משהו כמו מעסיקים עוברים הלאה. בסדר לצורך שלום ספי. אם היינו מתחילים בשבע וחצי היית מגיע אפילו לפני הזמן, אתה יודע. כן. תנועה של און. בעיקר עוד. בעובדים. מה עוד? בעובדים. עם מגבלות. בעובדים. גלובליזציה מגבילה את העובדים ומגבילה את העובדים. בואו נדבר על זה עוד מעט, בסדר? זה שאלה במחלוקת, זה לא שאלה פשוטה שיש לה תשובה חד משמעית. כן, עוד שאלות? זהו, זה כל הגלובליזציה? גמרנו? איפה בוגרי המכללה? יאללה. מה זה גלובליזציה? כן. אתם מכירים את סוף הסרט, כן. מה עוד אפשר להגיד על גלובליזציה, חברים? לא יכול להיות זה כל מה שאנחנו יודעים, שיש מעסיקים שעוברים הלאה ויש תנועה של און ועובדים. שלום. זה גם... יש גם מוסדות שתומכים בזה, זאת אומרת, זה לא רק... מוסדות. ו... עוד משהו חברים? או סוגרים את הרשימה? סוגרים. זאת אומרת, הגלובליזציה לאנשים יושבים כאן, ולמה אני אומר לאנשים יושבים כאן? כי יש המון המון הגדרות הגלובליזציה, ואני אתן כמה, אבל ההגדרה שאנחנו הצלחנו בכוחות עצמנו, היא להגיד שהמעסיקים עוברים הלאה, התכוונתי שהמעסיקים מנסים לנצל עובדים מעבר לגבולות, על בסיס של עבודה הזולה. להגדיל את השוק. ומצד אחד להגדיל את השוק, מצד שני להוזיל את עלויות העבודה. בתפר הזה בין, איך אומרים, הרחבת הייצור לכיוונים של עבודה זולה לבין, איך אומרים, גידול השוק, אז הרווחים הולכים בגדלים, נכון? פשוט מאוד. ושיש תנועה של עובדים ושיש מוסדות בינלאומיים. ואני שואל את עצמי, האם זאת גלובליזציה? מדוע? מעסיקים שעוברים למדינות אחרות, ממתי אנחנו מכירים את התופעה הזו? מישהו יודע פחות או יותר? מסוף המאה ה-19, תחילת מאה ה-20, זאת התקופה שלנין הגדיר אותה כאימפריאליזם. ואחד מהאפיונים של האימפריאליזם זה היה המעבר או החיפוש אחר עבודה זולה, מעבר ממפעלים מהמרכז של המשטר הקפיטליסטי באותה תקופה אל הפריפריות. תנועה של און, זה נכון החלק הראשון, אבל תנועה של עובדים בגלובליזציה, יש תנועה של עובדים? מוגבלת מאוד, עד כדי כך מוגבלת, אני חייב להגיד, שהגלים הגדולים של הגירה, לא, הם לא נמצאים עכשיו בתקופה של הגלובליזציה, אלא נמצאים בתקופה, או נגיד אפשר, נרשמו, נגיד עברית יותר מדויקת, בתחילת המאה ה-20, סוף המאה ה-19. ביחס לכמות של אנשים שהיו אז, היו גלים מאוד מאוד גדולים של הגירה. יש מדינות שהתרוקנו. רוב תושבי אירלנד בתחילת המאה חיו מחוץ לאירלנד. עד שנות ה-30, רוב תושבי שוודיה חיו מחוץ לשוודיה. סבא שלי כשרצה להגר מרוסיה לארגנטינה, מה היה צריך לעשות? מה? להשיג כסף בשביל כרטיס אונייה. זה טו, לא יותר, מגיע לנמל אודסה, עולה לאונייה, כך כסף יש לו, אם היה לו קצת יותר כסף היה מגיע לאוסטרליה או למקום אחר, היה לו את הכסף הזה, לא דרכון, לא תעודת זהות, לא צילום, לא פספורט, כלום, לא נייר, לא הסמנה, לא גרין קארד. זאת אומרת, ההגירה הייתה לא רק המוני, אלא הייתה קלה מאוד, קלה מאוד.
לא יודע אם אתם ראיתם סרטים על הגירה, אבל מהגרים אפילו לא ידעו באיזה מדינה הם באים. הם ידעו שמגיעים איזשהו שטטל או איזשהו אזור, אבל לא ידעו את המסגרת הלאומית, הם לא ידעו שבאים מאימפריה אוסטרו-הונגרית. זאת אומרת, הגרו המון אנשים למקומות אחרים. היום נניח שאני מהנדס תוכנה, ואני לא, ואני רוצה להגר לסיליקון ואלי, כי אני רוצה לשפר את המצב שלי הכלכלי. מה אני צריך? צריך שורה ארוכה של אישורים ודברים. אני לא יוצא משדה תעופה פה בלוד מבלי שאני מציג את כל הניירות האלה. זאת אומרת, יש מאבק מתמיד כל הזמן לצמצם את ההגירה. היום באיחוד האירופאי, לא יודע אם אתם עוקבים אחרי הנעשה באיחוד האירופאי, זה לא תענוג גדול, אבל אחד מההגדרות האחרונות היא ניתן לעצור כל מאגר חוקי לתקופה של לפחות שנה וחצי במחנה ריכוז, שנה וחצי, עוד לפני שהבן אדם מגיע למשפט. זאת אומרת, אפילו העובדים הזרים במדינת ישראל הם אסירי תודה מהמשטר הקשה שקיים פה, כי באירופה הולכים להחמיר אותו יותר. ולגבי מוסדות בינלאומיים, אם זה מוסדות כלכליים, מוסדות פוליטיים, מדינתיים, היו קיימים מאז לפחות תחילת הקפיטליזם, ברצונם, אמרנו, דיברנו על חבר המדינות, בתחילת המאה ה-20, והיו עוד כמה מוסדות שניסו להיות, לא תמיד הצליחו, להיות מוסדות גלובליים. ומה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שכל ההגדרות האלה... מה? אני מדבר על דברים לא על חבר הלאומים או על הבנק העולמי, על... מתי נוסע לבנק העולמי? מישהו זוכר? אחרי מלחמת העולם השנייה. זה מהמוסדות שנוסדו כמו קרן המטבע, מה שהיום זה ארגון הסחר העולמי. אלה כולם מוסדות שמסוף מלחמת העולם השנייה, לא בתקופה שאנחנו מגדירים אותה כגלובלית, בתקופה של תקופתנו. לכן מה שאני רוצה להגיד, שיש, ואני חייב לשים את הדברים על השולחן, יש במחקר, כולל במחקר האקדמי, אנשים שלוקחים את כל הדברים ואומרים, זה גלובליזציה, זה קפיטליזם. בואו נדבר על קפיטליזם, סטו, ונתייחס בינתיים ונמשיך הלאה. אני שייך לסקולה אחרת. אני שייך לסקולה שמדברת על הגלובליזציה הקפיטליזם, או על הקפיטליזם הגלובלי, איך שאתם רוצים לתפוס את זה, אבל אני כן טוען שיש גלובליזציה, ואני אנסה להסביר מדוע ואיך זה משפיע על העובדים. יש לי שאלה. כן. מאיזה תקופה אתה אומר שזה הגלובליזציה? עוד מעט נגיע לזה, עוד מעט, וגם כן המושג גלובליזציה. מאיפה נולד המושג גלובליזציה? מישהו, יש לו מושג קלוש? שמעתם על הכפר הגלובלי פעם? המושג הזה, העולם כפר גלובלי וזה? זה מושג שלא שייך לגלובליזציה, זה מושג ששייך לשנות ה-60 של המאה הקודמת. יש חוקר תקשורת שדיבר על הכפר הגלובלי ברגע שהטלוויזיה הפכה למוצר שהיה כמעט בכל בית. אז הוא דיבר על כפר הגלובלי, והרבה פעמים אומרים, גלובליזציה זה הכפר הגלובלי. יעני, אני מסתכל בטלוויזיה ורואה את כל מה שרואים בניו יורק, לא, זה קדם לתקופה שלנו. אבל המושג גלובליזציה או גלובליזיישן, אגב, אין לה עדיין לזה תרגום לעברית, היו, אתם יודעים איך היום אנחנו מדברים על הפרטה, איך אמרו הפרטה לפני 20 שנה בעברית? שרואים את המדורים הכלכליים, אני לא הספקתי לכתוב את המילים האלה בעיתון, פריבטיזציה. פעם היו פריבטיזציה, אחר כך הפריטו את פריבטיזציה ויש לנו הפרטה. גלובליזציה זה עדיין תרגום מילולי של גלובליזיישן. יש רק שפה אחת שהמושג הוא שונה, ואיזה שפה יכולה להיות? לא, ספרדית. ספרדית זה גלובליזציון. צרפתית? לא, לא, גם בערבית זה עולמי, זה גם כן בא מהמילה עולם. עולמי. עולמי, סליחה, עולמי. ובצרפתית אומרים מונדיאליזציון, שזה קצת שונה את זה, אבל אותו מושג לא נולד מהמחקר האקדמי, אלא בא מעיתונות הכלכלית האמריקאית. זאת אומרת, הראשונים שהתחילו להשתמש במושג גלובליזיישן, זה היה בסוף שנות ה-80, עיתונים כמו וול סטריט ג'ורנל והניו יורק טיימס, שזה עיתונים של, איך נקרא לזה ככה, המרכז של הגלובליזציה, המרכז של המשטר הקפיטליסטי. ואני חייב גם כן להיות פייר ולהגיד מהי הגדרה, איך נקרא לזה ככה, הרשמית של גלובליזציה. כשקוראים, פותחים ספר, מדברים על מרצה לכלכלה ושואלים אותו, תגיד לי, מה זה גלובליזציה? הוא אומר, גלובליזציה זה שלושה דברים. מעבר חופשי, והדגש הוא על חופשי של הון, סחורות, או ידע, ידע במושג הזה של ימינו, ידע זה גם סחורה, גם בידע סוחרים, ושלישית, בני אדם. יש גם מושג מאוד מאוד חביב עליי שנקרא הון אנושי. שמעתם את המושג הזה, הון אנושי? הון אנושי, זאת אומרת, זה גם של הון אנושי, אבל אני כותב בני אדם, כי זה לא הון אנושי, זה בני אדם. עכשיו,
זו הגדרה המקובלת. תתפסו, איך אומרים, מרצה לכלכלה בשעה 3 ותעיל אותו ותגידו, תגיד לי מה זה גלובליזציה, הוא יגיד לך, זה מערך חופשי של און, סחורות או ידע בבני אדם. ההגדרה הזו היא בחלקה נכונה. יש מעבר מאוד גדול של און בתקופה שלנו? יש מעבר של און כפי שלא היה בשום תקופה? מדוע? יש את הטכנולוגיה. בוודאי, באמצעות האינטרנט. אני יכול להקליד ולהגיד מיליון דולר לפה, מיליארד דולר לשם. זאת אומרת, הטכנולוגיה היום תומכת באפשרות של מעבר מאוד מהיר, של עניין של דקות ממקום למקום. אתם זוכרים למה, לא, אתם לא זוכרים כי אתם צעירים מאוד, אבל למה, למה רבין נאלץ להתפטר כי לאשתו היו לו 3,000 דולר בחשבון בנק בניו יורק, ובאותה תקופה אסור היו תנועות און, לא ניתן היה להיכנס, כי המדינה הגנה על גבולותיה, אני מתכוון מבחינה כלכלית, והעובדה שאשתו, אשת ראש הממשלה הייתה לה חשבון עם 3,000 דולר, זה אומר, וואלה, כפות. היום כל אחד מאיתנו, יכול להחזיק מיליון דולר בכל בנק בארצות הברית, וזה לגמרי חוקי. יתר על כן, אתם יודעים... הטכנולוגיה תומכת באפשרות לעשות את זה. יתר על כן, אתם יודעים, אני לא רוצה, זה נושא להרצאה אחרת, אבל ענף הייצוא מספר אחת של מדינת ישראל, מה הוא? מה? הייטק, לכאורה, ענף הייצוא מספר אחת הוא כסף. אנחנו מייצאים כסף. מדינת ישראל מייצאת יותר כסף מאשר היא קולטת בצורות של השקעות ושל מענקים. למה אני אומר זאת? מה זאת אומרת? כן, כן, כן. לא הבנתי. יותר כסף יוצא מישראל, זה יש בדוחות בנק ישראל סעיף שנקרא השקעות ישראלים בחוץ לארץ. כשאתה אומר השקעות ישראלים, אתה אומר, וואלה, זה קנה קניון בקרקוב, בזה הקים קניון בבלז בבולגריה, והשישי הולך להקים עוד סופר בטאג'יקיסטן ובמקום אחר. יש חלק מהכסף שהוא כסף שהוא מושקע, אבל השקעות זה לא רק השקעות, זה כסף בלטה. זה כסף שיוצא מפה בידי משקיעים ישראלים או בעלי הון ישראלים, ומגיע למערכת הכלכלית הפיננסית הבינלאומית. זאת אומרת, זה כסף שנכנס לחשבונות בנק בשוויץ, ליכטנשטיין במקומות אחרים, במדינת ישראל, הנפח הגדול של הייצוא, כשאני מקמת יהלומים, תפוזים, מחשבים וכסף, ענף הייצוא מספר אחת מבחינת הכמות שלו, כשאני מודד את זה במבחינה כספית, זה כסף שיוצא מכאן. זה לא רק אנחנו, זה חלק מהפעולה שיש בעולם השלישי, כי חלק אחד מהאפיונים של המערכת הגלובלית היא שיש מעבר של און, זה נכון, אבל המעבר בעיקר הוא מעבר כלפי המרכז של המערכת. איפה, מה עומדת במרכז המערכת? תאגידים, אבל מרכז המערכת מבחינתנו זה שני גושים גדולים, גוש הדולר וגוש היורו. זאת אומרת, הכסף עובר ככה, יש השקעות כמובן, ויש הרבה כסף נזיל היום בעולם, בגלל הצבר הענק שנעשה היום בעולם, אבל הרוב של הכסף הוא חסדדי, כפי שהנושא הזה של מעבר חופשי של סחורות הוא נכון, אבל צריך לקחת בחשבון ש-80% מהסחר הוא בידי 20% מהמדינות. ב-80% מהמדינות יש להם 20% מהסחר. זאת אומרת שיש סחר גדול היום בעולם, אולי כפי שלא היה במאות האחרונות, אבל יש ריכוז של הסחר וליבה של השיטה הקפיטליסטית. בכלל אמרנו שהמעבר החופשי של בני אדם הוא מאוד מאוד קשה. רק ללמוד מה שקורה בינינו לבין מצרים, בין ארצות הברית לבין מקסיקו. אתם יודעים, מקימים שם גדר הפרדה כמו שיש אצלנו, אבל הרבה יותר משוחרר, עם יותר מטוסים, יותר גבוה וככה ככה. אז זאת אומרת, זה לא, לא, זה לא רק אופייני לנו, אלא זה אופייני לכל מיני מדינות מקימות. הגדר אצלנו זה לא רק לצרכים האלה, אבל אני רק מביא את זה כדוגמה לקו מסוים שמונע מעבר חופשי של בני אדם. מה שנבנה היום בין ארצות הברית לבין מקסיקו וככה ככה לה, כל הזמן בניסיון לצמצם, כמה שאפשר את המעבר של בני אדם. עכשיו, אז אם גלובליזציה זו תקופה חדשה או קפיצה במדרגה במשטר הכלכלי חברתי שאנחנו חיים בקפיטליזם, מדוע? זאת הטענה שלי. יש לנו עולם שהוא גלובלי, נכון? לא גיליתי שום דבר בזה, אבל הוא גלובלי שהוא עולמי, אבל השאלה נשאלת מה קרה בעולם הגלובלי הזה, שהיום אנחנו מדברים על גלובליזציה ולא מדברים שוב סתם על קפיטליזם או על התקופה האימפריאליסטית, כפי שאמרנו על לנין. זאת אומרת, לנין מת לפני
90 שנה פחות או יותר, סביר להניח שחלו אי אלו שינויים במשטר הקפיטליסטי, מבלי לבטל כמובן מה שכתב לנין בתחילת המאה הקודמת. ואחד מהשינויים שיש, וזה גם קשור ללנין, הוא שמשנות ה-90 אנחנו חיים תחת משטר כלכלי חברתי אחד הגמוני קפיטליסטי. רגע, ותראו את ההגדרה, ההגדרה היא קצת מורכבת. משטר זה ברור, קפיטליסטי, דיברנו על זה קודם. אבל מה זה המילה הזו הגמוניה? מקרים את המילה הזו הגמוניה? שלא צריך לבלבל עם הומוגני, שזה יותר בתחום של החלב. מה זה הגמוניה? במה שאנחנו מדברים עליו, לא במקרה ההגדרה הזו היא הגמוני, משטר הגמוני, ולא סתם משטר. מה זה הגמוניה? שליטה, אבל לא שליטה מוחלטת. זו להפך. תחת ההגמוניה יכולה להיות פעילות של, נקרא זה ככה, קונטרה הגמוניה, או פעילויות נגיד שמביאים לסדקים אל תוך ההגמוניה. מי שעסק בנושא של הגמוניה, מי שמתעניין בנושאים האלה, זה אדון גרמשי, תיאורטיקאי מרקסיסט איטלקי, שפרסם, שיש אסופה בעברית בהוצאת רסלינג שנקראת על הגמוניה. כמה מפתיע. אם רוצים יותר פרטים על הסוגיה של הגמוניה, נא לקרוא דרנשי. אבל מבחינתנו זה חשוב, למה? כי נכון שיש לראשונה משטר כלכלי חברתי אחד, אבל הוא הגמוני. זאת אומרת, אנחנו רוצים לנקודת הנחה שהוא שולט, אבל לא שליטה טוטלית, עד הסוף, בלי עוררים, בלי שום, זאת אומרת, בלי שום יחס דיאלקטי בין אלה שלא מקבלים את המשטר הזה הקפיטליסטי. מאיפה אני לקחתי את החוכמה הזו? מחוקר, אחד מהחוקרים הגדולים של הגלובליזציה, שקוראים לו סמיר אמין. סמיר אמין, כלכלן מצרי, שאולי אחד מהחוקרים הגדולים של הגלובליזציה, שמתגורר בחוף השנהב. לא במקרה מתגורר בחוף השנהב, כי הוא הרי יכול ללמד בכל אוניברסיטה בעולם, הוא מתגורר בחוף השנהב מתוך בחירה. סמיר אמין, הטענה של סמיר אמין, הוא אומר, משטר הגלובליזציה, תשימו לב על הטענה, הוא אומר, לראשונה בתולדות האנושות יש לנו משטר כלכלי חברתי הגמוני אחד. זו טענה מאוד מאוד כבדה, כי הרי קפיטליזם עליה לנו קודם, אבל הוא אומר, זה לראשונה בתולדות האנושות יש לנו משטר גלובלי הגמוני כלכלי חברתי. כי מה היה קודם? למה הוא אומר לראשונה? בדיוק. אם אנחנו מדברים על לפני שנות ה-90, היה כל מה שנקרא הגוש הסובייטי. עכשיו, אנחנו יכולים להגיע עכשיו עם כל מיני עמדות, אנחנו בעד, נגד, היה טוב, לא טוב, לא משנה לצורך הדיון, כי זה לא החלק של הדיון שלנו היום, אבל זה היה משהו אחר. לא הכל שיחק כאן על פי כללי המשחק של המשטר הקפיטליסטי שהיה אז הגמוני, לפחות בחלק מהאנושות. ומה קרה לפני ברית המועצות? נגיד במאה ה-19, 18, 16 וכך וכך הלאה? היינו אז. לא היינו אז, אבל אולי קראנו משהו אז, אתה יודע, בגרות, אתה זוכר? בארפילי הבגרות, מה? ההיסטוריון. היו כמה משטרים, היו כמה משטרים. אתם שוחחנו על אמריקה הלטינית, אז שהגיעו הספרדים לאמריקה הלטינית, והפורטוגלים, אז היו משטרים אחרים, כולל משטרים שלא נכנסים בדיוק להגדרה של משטר פאודלי, כפי שאנחנו מכירים אותו באירופה. אנחנו מתקנחים על ברכי ההיסטוריה האירופאית. אבל משטר פאודלי במזרח התיכון, משטר פאודלי בדרום אמריקה, או באמריקה הלטינית של היום, משטר פאודלי בסין, זה לא בדיוק זה, זה לא היה כמו באירופה, היו משטרים אחרים. אז לכן סמיר אמין אומר, קודם כל זה המשטר, לראשונה בתולדות האנושות יש לנו משטר הגמוני אחד, מאז שנות ה-90, זו טענה מאוד מאוד כבדה, אני חייב להגיד, מבחינת ה... זה לא מספיק לקרוא בשביל להגדיר את זה בשם אחר, כי... נכון, אבל אתה יכול להגיד, תשמע, קפיטליזם, יש לנו כמה שנים יש לנו של קפיטליזם באופן כללי? בערך 500 שנות, יש לנו 500 שנות קפיטליזם. יש לנו כמה בכל זאת, כמה התפתחויות. כאשר לנין כתב את הספר אימפריאליזם, שלב העליון של הקפיטליזם, גם הוא הבחין, גם הוא אמר, אנחנו קופסים עכשיו מדרגה. סמיר אמין אומר, כל הכבוד ללנין, גם עכשיו אנחנו קפצנו מדרגה מסוימת, קפצנו מדרגה מסוימת. המשטר הוא קפיטליסטי, אבל יש לו שלבים התפתחות, אי אפשר להגיד תמיד הכל אותו דבר, כי אולי אנחנו לא מצליחים להבין את הדינמיקה של השינוי שיש בתוך המשטרים. זה צד אחד. דבר שני, אומר סמיר אמין, וזה חשוב מאוד, החלק השני של ההגדרה היא שהוא משטר של הצבר און
שלא היה כדוגמתו בתולדות האנושות. מה זה הצבר און? קפיטליזם? הצבר און, האפשרות של יחידים או קבוצות לצבור און על חשבון העבודה של האחרים. מה הגבול של צבירת האון? אין גבול, אין גבול. זאת אומרת, מר מיקרוסופט, יכולים לו ביל גייטס, יכול לקנות את היאכטה העשירית, את הבית העשירי, לסדר את הנכדים, אני מכאן כלכלית, של הנכדים, של הנכדים, של האחדים, ועוד ימשיך לצבור און. זאת אומרת, אין שום גבול, הוא כבר מסודר, וכמה כסף הוא כבר צריך, הוא והנכדים, והנכדים, והנכדים שלו, ימשיכו להיות מסודרים כמה הוא צריך, אבל הוא ממשיך לצבור און. ממשיך לצבור און, גם באופן אישי וגם באופן חברתי, המעמד שהוא מייצג, ממשיכים לצבור. הטענה של סמיל אמינו שלא היה משטר שהבטיח את צברן כל כך גדול, וכך סמיר אמין מסביר את הכמויות האדירות שיש של כסף בכל העולם, לא של כסף בידי אנשים, אני מתכוון של כסף שמסתובבים במערכת הקפיטליסטית והם פרי של עצבר ההון. יש שאלות? לפני שאתה נרדם? שאלה? לא, זה לא, אוקיי. לא, הוא פשוט המוח שלו דורש ממצן כדי לקלוט הכל. בסדר. של עצבר ההון. הוא אומר, סמיר אמין, הנושא הזה של הצפירון גורם לשני תהליכים מקבילים. קודם, להעמקת הפערים החברתיים בכל מקום במקום. זאת אומרת, העמקת הפערים החברתיים זאת לא בעיה של בוליביה, ארגנטינה וברזיל. זו גם בעיה של מדינת ישראל, אבל גם של הליבה של המשטר. גם בליבה של המשטר יש העמקת פערים חברתיים. גם באירופה וגם בארצות הברית יש תופעה של העמקת פערים. עמקת פערים חברתיים, ובד בבד יש גם עמקת פערים חברתיים בין מדינות. בין מדינות. הצבר און מרחיקה מדינות מהמרכזים העולמיים. מי נשאר דבוק במדינות האלה של הפריפריה למשטר הגלובלי? מי הם היחידים שמסוגלים? בדיוק, בעלי ההון המקומיים. שהם לפסופו של דבר הופכים למטווחים בין הגלובליזציה למשטר הקפיטליסטי הגלובלי למשטר הקפיטליסטי המקומי. תסתכלו רגע על הפוליטיקאים אצלנו. תקחו שלושת הפוליטיקאים המבחירים אצלנו. ברק, נתניהו ואהוד אולמרט. מה הם עושים כאשר הם לא פוליטיקאים? כסף. כן, אבל איפה עושים כסף? בחול. לא רק לארצות בחול, הם חלק ממועצות מנהלים של חברות רב-לאומיות. כולם עשו את אותו, איך אומרים, את אותו סיבוב הופעות. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי זה אומר שאנשים האלה נמצאים in-out בין המערכת הפוליטית לבין המערכת הכלכלית הגלובלית. הם לא, איך אומרים, יועצים במפעל קיבוצי, הם לא יועצים באיזשהו קואופרטיב של מובטלים, הם לא מתנדבים לעבוד עם, לא יודע, מיזם של אמהות חד-הוריות בקריית גת, הם עובדים כחברים במועצת המנהלים של חברות רב-לאומיות, שיש כמובן שכר לצידו של אותה, לצידה של אותה עבודה, ואפילו אולמרט. אתם זוכרים שהאשימו את אולמרט שהוא מוכר את בנק לאומי לחברו הטוב, לואי מאוסטרליה. איך הוא הגיב, אולמרט, מה הוא אמר? הוא חבר שלי. כולם חברים שלי. זאת אומרת, מה פתאום הוא? כולם חברים שלי. כל מי שהציע פה קניית הבנק הוא חבר שלי. זאת אומרת, שקוצת התייחסות של אולמרט, קוצת התייחסות של אולמרט, היא לא קוצת התייחסות של החברה הישראלית, אלא קוצת התייחסות שלו, זה בעלי ההון שנמצאים בליבה של הגלובליזציה. יתר על כן, היה, אתם יודעים, השרים אצלנו בשנים האחרונות לא אוהבים להתראיין. הם שומרים את הקלפים מאוד מאוד קרוב לחזה. למה שיתנו לנו דין בחשבון, מה הם עושים, למה טוב, זה לא ענייננו, נכון? הם מספיק גאונים כדי להסתדר לבד, מבלי לשמוע מה יש לנו להגיד. אבל ברון התראיין, אני מתכוון שר האוצר של היום, מתראיין על ידי אחד שאי אפשר לחשוד בו שהוא איש שמאל, אם כי בצילותו היה איש שמאל, זה נחמיה שטרסלר, זה נקרא בעיתון הארץ, עורך הכלכלי הבכיר של עיתון הארץ, עורך כלכלי בכיר של עיתון הארץ, והם היו ביחד באיזשהו ועידה של הקרן המטבע בארצות הברית, היה משת סמן פנוי, והוא ראיין אותו. ושטרסלר שאל אותו שאלה מאוד מאוד לגיטימית, שאל, אדוני השר, איך אתה מקבל החלטות בנושאים כלכלה? אז הוא הסביר, קודם כל, אני מתייעץ עם הצמרת של המשרד,
שלכאורה זה לגיטימי ונכון, הרי בשביל זה יש צמרת של הבנק, של של המשרד. כשאנחנו יודעים מה הרכב המעמדי, האידיאולוגי של צמרת של הבנק, אנחנו יודעים שזה לא צמרת, איך נקרא לזה ככה, שאין להם עמדות, אידיאולוגיות, פוליטיות, כלכליות וזה. הוא אמר, אחר כך אני משוחח עם ראשי, עם הבנקים, הכוונה לא עם הטלרים של הבנקים, אלא עם ועם ראשי התעשיינים. זו הייתה התשובה שלו. וכל התשובה מעניינת מאוד, כי אתה אומר, הבן אדם באמת לא פועל בחלל ריק. הבן אדם באמת, הוא מנסה להגיע לקונצנזוס סביב המדיניות החברתית, אבל או הכלכלית. אבל כשאתה מסתכל איזה קבוצות מדובר, אלה קבוצות של הריכוז של בעלי, של ההון במדינת ישראל, או של המעסיקים הגדולים, התעשיינים, או של ההון הפיננסי, שזה הבנקים. ולכן, גם בר-און, שהוא האיש שמופקד על הכלכלה, הראש שלו, קבוצת התייחסות שלו, צורת החשיבה, האינטואיציות הכלכליות שלו, השליפות, ההודעות שהוא הולך להתפטר אם מעלים את הקצבאות, אתם מכירים, יודעים את ה... בדיוק, קצבאות הילדים זה, על זה... ניפול. בדיוק, על זה ניפול פוליטית, על קצבאות הילדים, זאת אומרת, על עוד 100 שקל לכל ילד, זה הנושא העקרוני ביותר שיש בחברה הישראלית, זאת אומרת, מבחינת כדי להביע עמדה נגד הקצבאות, על זה הוא מוכן להתפטר, כי הראש שלו, מבחינת ההתייחסות, קבוצת ההתייחסות, עם כמובן לא ילדי ישראל, אלא הם בעלי ההון במדינת ישראל. זאת אומרת, המערכת הגלובלית. עכשיו, אם זו לא זו הבעיה שלנו, היום אומרים, וואלה, זה ממש הבעיה שלנו, אנחנו במצב לא טוב. אבל זה גם ברלוסקוני, וזה גם אדון, איך קוראים לו? המצרים קוראים לו לבש קירי. מובארק, מובארק. זה מצחיק, אתם ראיתם פעם את הזה של ה... יש גבינה צרפתית שנקראת לבש קירי, יש שם פרה צוחקת, ובפרצוף הוא מאוד מאוד הפרצוף של מובארק, אז המצרים קוראים לו למובארק לבש קירי. זו גבינה, גבינה צרפתית, ושאלה של סרקוסי, לא לדבר על בוש, זאת אומרת, כולנו במובן של ניהול המערכות המדינתיות, באותו דבר. עכשיו, למה אני אומר את הדברים האלה? כי על מנת להבטיח את הצבר ההון, לא, מורלס בכלל לא, מורלס במקום אחר. אפשר להטיל הרבה ביקורת, איגודים מקצועיים, אגב, איגודים מקצועיים מבקרים קשות את מורלס משמאל, אבל לא על זה שהוא שייך לה, לא בדיוק על זה שהוא באליטות. יש לו שביתה שם, לא? לא, יש לו שביתה מהעובדים, אבל מצד שני יש לו בעיה של האוטונומיות במרכאות כפולות. לא, שם קראתי בארץ, היה לו איזה שביתה באזור שם. כן, כן, יש שביתה של הקואופרטיבים של הקורים. קואופרטיבים של קורים, כן, היה לו שביתה. איפה? בבוליביה. היית בא לקורס, אז היית בסוד עניינים היום. היית נשאר לסוף, אז היית... לא חשוב. השאלה נשאלת שוב הוא, אם יש לנו עולם גלובלי, שיש לו קודקוד, ואמרנו שיש שני גושים, יורו בדולר, מה העולם הזה, אני מתכוון לעולם הגלובלי הקפיטליסטי, מה הוא צריך כדי להתחזק? זאת אומרת, הוא בדרך כלל בא לחזק בעולם מדינות העולם השישי ויוצא מחוזק. מה הוא צריך כדי להבטיח את הצבר ההון? שליטה? שליטה על מה? תכלס, מה זה שליטה? הרי שיחה, כשמפריטים את אלעל ומפריטים את צים, לא צריכים להביא את היסם. יש הצבא בכנסת, ואנשים לא צריכים שליטה במקרה שלנו. תודה זה כל משהו אחר, בסדר. זה בסדר, אבל זה העיסוק שלך, השליטה לתודה, או המאבק בשליטה לתודה, או המאבק על התודה. אבל יש דברים יותר קונקרטיים. מה הכלי המרכזי להגדלת גלובליזציה, איך הוא נקרא? איך אני מגדיר גלובליזציה? אני בעל הבית, מה אני עושה כדי שיהיה לי יותר לצבר הון? עוד עבודה, כאילו עוד להשתלט על עוד מפעלים שהעבודה הזאת יצרת לך הון. בשביל מה אני יש לי יותר עבודה? הרי אני יכול להביא עוד מפעל ועוד מפעל ועוד מפעל, ומה אני עושה עם התוצרת? קודם כל אתה צריך שוק. זאת אומרת, התנאי הבסיסי הוא שכל הזמן השוק הולך במתרחב. זאת אומרת, על ידי זה שיש לי מכשיר שנקרא השוק, אני מצליח להגדיל את העבודה, את הייצור, וכמובן, את ההון, את הצבר ההון. אבל אתה
אחרת אתה בעצם נכנס לאותו הסבר של שאמרת שהם מסבירים את הגלובליזציה באמצעות הרחבה של הקפיטליזם. כן. זה בעצם הרחבה של הקפיטליזם. כן, כן, זה הרחבה של הקפיטליזם, בוודאי. הגלובליזציה היא מכונה להרחבת, נגיד ככה, מכונה שעובדת 24 שעות להרחבת הקפיטליזם. אבל מה זה קפיטליזם? אפשר להגיד קפיטליזם זה הרבה דברים, אבל מה זה? זה קודם כל הרחבת השוק. אתה צריך שוק כל פעם יותר גדול על מנת להרוויח יותר. כי מדוע? כשאני לוקח את הטלפון הזה, טלפון, טלפון סלולרי, בעברית קוראים לזה טלפון נייד, טלפון נייד, 1,000 הטלפונים הראשונים, לייצר אותם, עולים המון המון כסף, 1,000 הראשונים. אבל השני מיליון שבאים אחריהם, ככל שאני מייצר יותר טלפונים, אני מייצר כמובן כל טלפון יותר זול, אבל שיעור הרווח שאני מקבל הולך וגדל ככל שאני מייצר יותר טלפונים. לכן יש לי תמריץ לייצר כמה שיותר טלפונים. ותסתכלו מה שקורה בענף הטלפוניה. כשבאים קשישים אל החברה, פרטנר או פלאפון וזה, מה אומרים להם? גברת, אנחנו כבר לא תומכים ב... במכשיר הזה שלך. והגברת אומרת, אבל סליחה, אני קניתי את זה לפני 3 שנים. הוא אומר, אבל גברת, אין לך אס-אמס, אין לך אינטרנט. ומה אומר לגברת? סליחה, אני סך הכל רוצה להתקשר לנכדה שלי. ואני אומר, גברת, אנחנו לא יכולים לתקן את זה. אנחנו לא תומכים בטכנולוגיה הזו. בוא קחי את המכשיר החדש, תשלמי את זה וכך וכך, אתם יודעים, וזה וזה. זה כמעט בחינם. אבל הגברת היא לא צריכה ממש את זה, היא לא צריכה אס-אמס, היא לא שולחת אס-אמס, לא יודע מה זה אינטרנט, היא לא נכנס לאינטרנט, הוא לא צריכה להתקשר פעם ביום אל הנכדה שלה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהבחורה הוא החול שישב בפלאפון, הצליח לדחוף עוד מכשיר יותר חדש לאותה גברת קשישה, הוא בסך הכל, כל הזמן מרחיב את גבולות השוק, את גבולות השוק, את גבולות השוק. האם יש גבול לשוק? כן או לא? כן. כן, בוודאי שיש שבול לשוק. איך אני יודע שיש שבול לשוק? כי יש לנו משברים. ומה עם המשברים האלה? המשברים האלה הם להרבה פעמים של, איך אומרים, יתר ייצור לעומת אנשים שכבר לא יכולים לקלוט את הייצור הזה. חלק מהמשברים של הקפיטליזם הם לא משברים מתוך מצוקה, אלא משברים מתוך זה שאני מייצר יותר, מתוך תאווה כמובן לרווחים, ממה שהשוק יכול לקלוט. ולכן יש משברים בקפיטליזם, ולכן קפיטליזם הוא משטר, אני אגיד עכשיו משהו שישמע מוזר, הוא משטר שביסודו הוא משטר אנרכיסטי, אנרכי. לא ניתן לתכנן. אני יודע שאני יכול למכור 2 מיליון, אבל מישהו מבטיח לי שאני יכול באמת למכור 2 מיליון מכשירים? יש לי שוק חוזה, יש לי סקרי שוק, אבל מה, אני מגיע פתאום למדינת ישראל ויש שפל כלכלי, אף אחד לא מחליף את הטלפון. מה אני עושה עם 2 מיליון המכשירים שלי? לאן אני מנווט אותם? לרואנדה, לבורונדי? זאת אומרת, יש להגדלת השוק, יש לפעמים גבולות, ולפעמים גבולות מאוד מאוד נוקשים. איך עוד אני יכול להגדיל את השוק? על ידי מה? כיבוש. בוא, כיבוש זה ברור, אני יכול ללכת לעיראק, אבל צריך להבין שהכיבוש של עיראק זה לא רק כדי להגדיל את השוק, יש צורות אחרות כדי להגדיל את השוק. למשל, מה? תרבות שיחה, אבל אני יכול להגדיל את השוק גם כן על ידי הוזלת העבודה. הוזלת העבודה. לא, למה אני מגדיל את השוק? אני אסביר. כי אם לייצר את הטלפון עולה, נגיד, נוקיה, בסדר? לא יודע מה זה. אבל אני נוקיה, בפינלנד, עולה נגיד $10 לשעה, שכר עובד, אבל אני נצליח שאותו מכשיר, אפילו שיהיה קצת יותר בלי, ולא בדיוק זה אותה עבודה בסין, עולה $1 לשעה, אבל אני לא רואה, איך אומרים, הנחה במכשיר הזה. אלא, המחירים נשארים קבועים, אני מצליח להוזיל את העבודה. המכשיר הזה של הוזלת עבודה הוא מכשיר... למה זה מגדיל? זה מגדיל את הרווח. כי מרכיב של העבודה, לא, זה מגדיל את השוק, כי אם המכשיר הזה, אני יכול, נגיד, בעקבות הוזלת הרווח, להוזיל אותו מול המתחרים בכעוד 50 סנט, אז יכול להיות שעוד מישהו יקנה, או מישהו יקנה 2 מכשירים כאלה, או 2 מכוניות, משהו כזה. כן, עכשיו. אבל ברמה כן. הכללית זה סוג של פרדוקס, כי אם אתה מנצל את העובדים, אתה משלם להם פחות, כוח הקנייה שלהם הוא... אז כאן... איפה הפרדוקס בגלובליזציה, וזה מאוד מאוד חשוב, כי ככה אפשר להבין את, איך אומרים, את המשבר של, של הסאב פריים, שאנחנו כעובדים נדרשים בתקופה הגלובלית להיות צרכנים עשירים יותר ועובדים זולים יותר.
זאת אומרת, אם הצרכנים השירים נמצאים במדינת ישראל והעובדים הזולים נמצאים בסין, אתה אומר, על הפתה, מה אכפת לי? זאת אומרת, שעובד הסיני מקבל גרוש על העבודה, העיקר שאני הולך לשוק ואני קונה בזול. זאת אומרת, אם מיית הכסף שלי, אני צרכן עשיר. הבעיה היא שלרוב אנחנו גם הצרכנים וגם העובדים. כעובדים אנחנו כל הזמן אמורים להתגמש. אתם מכירים את המושג הזה, גמישות בעבודה? זה תמיד גמישות כלפי מטה, אף פעם לא גמישות כלפי מעלה, זה חוק פיזיקלי מאוד מאוד מעניין, תמיד להתכופף עוד ועוד, אבל אנחנו נדרשים להוציא כל הזמן יותר כסף. איך אני יודע זאת? פשוט מאוד, במדינת ישראל ובמדינות אחרות, מהקשר בין שכר או בין הכנסות העובדים לבין הוצאות העובדים. ובכל העולם יש לנו בשנים האחרונות, בעידן הגלובליזציה, מצב מאוד מעניין, יש רמות השכר אין כלפי מטה. אבל הוצאות המשפחה, של משפחות העובדים, אני מתכוון, כי זה לא רק העובד הבודד, זה גם חינוך, בריאות וכך כך הלאה, הן עולות. השכר בשקלים יורד? מה? השכר בשקלים או בדולרים יורד? בדולרים יכול להיות שלא יורד. יכול להיות שלא יורד, כי אני לא עשיתי את השעות. לא משנה. למשל, שכר מינימום. השכר פיזית הוא לא יורד. לא. במקרה של מדינת ישראל, יש לנו תופעה מאוד מעניינת. היא שהשכר, יכול להיות שהוא יעלה, אומרים, השכר הממוצע, אבל השכר הממוצע זה מאוד מאוד טריקי, כי השכר הממוצע זה הממוצע בין השכירים המאוד עשירים לבין השכירים מאוד עניים. אבל ללא ספק בשנים האחרונות, הוצאות המשפחה גדלות בקצב הרבה יותר מהיר, מה שאתה לא מרגיש, בקצב הרבה יותר מהיר. זה בגלל ההפרטה. בגלל כל מיני סיבות. גם הפרטה, גם עליית במחירים, גם אינפלציה שהיא אינפלציה של מוצרי יסוד. זאת אומרת, כשאנחנו... אינפלציה של מוצרי זה רק בשנה. לא, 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 לא. בשלוש שנים האחרונות, אני אקח דוגמה, שלוש שנים האחרונות, מה הייתה אינפלציה במדינת ישראל בממוצע? 1.5. בשלוש שנים האחרונות, עד השנה, 1.5, הייתה כמעט אינפלציה אפסית. כמה עלו פירות וירקות? 18%. עכשיו, פירות הירקות הם תוצרת הארץ, אין יבוא פה של פירות וירקות, אולי בשוליים, אבל לא העיקר. עכשיו, מה זה אומר? ש18% בשבילי כסטודנט רווק, זאת אומרת, זה עוד הוצאה. בשבילי כמשפחה, איפה שמרכיב, ככל שהמשפחה היא ענייה יותר, מרכיב המזון הוא חשוב יותר בסל ההוצאות של המשפחה, אז כך עולה, איך אומרים, זה פוגע הרבה יותר. אז לכן אני הדגשתי על נושא של משפחות העובדים. המושג הזה הוא מושג שאני לקחתי אותו מאנגלית, ובאמריקאית אומרים working families. זה משפחות מעמד העובדים, כי זה לא רק העובד הבודד, אלא זה העובד עם המשפחה. ואנחנו נמצאים היום באירופה, אם לא יודע אם אתם שמים לב, מישהו יצא לו לבקר באירופה, מאז הקמת האיחוד האירופאי, כל המחירים הם ביורו. אבל מה זה כל המחירים ביורו? הם עלו, קפצו ביורו. מה שהפעם היה כמה לירות, קפה, היום זה שני יורו באיטליה, ומה שהיה אוכל ברחוב בספרד, היום זה לפחות 3 יורו. המחירים עלו למעלה עם האיחוד האירופאי. זאת אומרת, היום המחירים הם אירופאים מבחינת רמת המחירים, אבל המשכורות הם עדיין איטלקיות, ספרדיות, פורטוגזיות, אתם מבינים? זאת אומרת, של המקום, למרות שהם מקבלים ביורו, ולכן היום באירופה יש לנו היום גל של מאבקי עובדים. לא במקום אחד, אלא גל של מאבקי עובדים. מה הם דורשים העובדים? הם לא דורשים תוספת שכר, תתארו לעצמכם, אלא לשמור על כוח הקנייה. כי תוספת שכר זה חשוב. אבל זה לא מסביר את כל העניין הזה. כי נניח שאני מקבל תוספת שכר, אבל הממשלה ממשיכה להפריט. אז לכן אף פעם, על ידי תוספות שכר, אני לא אצליח להדביק את קצב עליית ההוצאות במערכות המופרטות. בבריאות, בחינוך וכך וכך הלאה. במערכות מופרטות זה לא כמו מדינת ישראל, שאתה קם... יש איזשהו מדד? מה זאת אומרת? זה לא מדד של אינפלציה, זה לא להצמיד את זה למדד, יש איזשהו מדד... לא, זה מדד, בכל האיגודים המקצועיים, עם מחלקות כלכליות, עם כלכלנים וסוציולוגים שיכולים להביא לך סל של מוצרים ושירותים שנכללים בתוך הסל הצריכה של משפחה של עובדים, ששוב, זה לא הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, הם לא עושים את סך הכל, את הממוצעים, אלא הם לוקחים בעיקר את העובדים ומסתכלים במה עובדים, מה הצריכה של העובדים והמשפחות שלהם, ועל פי זה הם קובעים מה צריך להיות סל הצריכה. בארצות הברית זה אפילו הרבה יותר מפותח. בארצות הברית יש ארגונים, חומרים, תנועות, ארגונים חברתיים וגם איגודים מקצועיים שעושים סל צריכה של משפחות בערים הגדולות, כי יש, אתם יודעים, פערים מאוד מאוד גדולים בין, אם אתה גר בצ'יקגו, אתה גר בניו יורק, או אתה גר לא יודע, בסן פרנסיסקו, אתה יכול לתתר רחובות בשלושת הערים האלה, כאילו להרוויח אותו שכר, אבל הוצאות הן מאוד מאוד שונות. ולכן איגודים מקצועיים בתנועות חברתיות בארצות הברית
יש להם דרישות שונות לגבי גובה שכר המינימום, גם במדינה וגם בעיר הספציפית הזו. מאיפה מגיעים שבעיר מסוימת כזו שכר המינימום צריך להיות 8.50 שכר המינימום לשעה, ולא 4.15 כמו השכר המינימום הפדרלי? לא מתוך זה שאומרים, וואלה, בוא ניתן מכה ושאנשים יתעשרו. לא, זה מבוסס על סל צריכה של משפחת העובדים. אגב, סל הצריכה הוא כמובן תמיד הוא פוליטי במרכאות פעולות, זאת אומרת, זה ביטוי של השקפה אידיאולוגית. סל הצריכה של ארגונים החברתיים, ארגונים המקצועיים בארצות הברית, לא כולל למשל הוצאות תרבות. בארצות הברית, כשאתה הולך לתיאטרון או אתה, לא יודע, קונה ספרים ועיתונים וכך כך הלאה, זה לא נחשב, איך אומרים, לצריכה שלך, זה מותרות. בסל הצריכה יש דיור, דלק ומזון בהוצאות רפואה של ארצות הברית, אגב, בגלל שהמערכת היא כולה מופרטת, הוצאות הרפואה הן מאוד מאוד גבוהות. עד כדי כך שרוב סיסוכי עבודה בארצות הברית לא פורצים על רקע שכר, תוספות שכר, ויש שם בארצות הברית בלי עין רע המון המון סיסוכי עבודה, כולל שביתות של 100, 300 ואפילו 3 שנים, זאת אומרת שביתות מאוד מאוד משוחות, שרוב השביתות הן על בסיס תחולה של ביטוח הבריאות, של ביטוח הבריאות. כי נניח שאתה עובד ב-GM או בפורד, ואתה מרוויח טוב. עובד רכב, עובד, מרוויח בארצות הברית, יחסית טוב מאוד, כמו מהנדס אצלנו. אבל אין לך ביטוח רפואי שמכניס, למשל, טיפול פסיכיאטרי, אשפוז וטיפול שיניים בתוך הסל, ואתה צריך להתאשפז אפילו על שטויות, לא על ניתוח מאוד מאוד מסובך. אתה צריך להיות 3 ימים בבית החולים. ונניח שאתה, האשפוז הוא לא חלק מהביטוח הרפואי של ההסכם הקיבוצי, זה אלפי ואלפי ואלפי דולרים ליום. הרי אנחנו כשנכנסים היום לאיכילו ומתאשפזים יום-יומיים, אנחנו אף פעם לא משלמים ממש את המחיר הריאלי של יום אשפוז. יש מחיר של יום אשפוז, אבל אנחנו לא משלמים את זה. אנחנו משלמים את זה באמצעות... מה? בוודאי. לא יום אשפוז, זה לא תעריף. זה לא תעריף. משרד הבריאות מסוגל לתמחר יום אשפוז במוסד מסוים. אפילו מסוגל להבין שיש שוני ביום אשפוז בסורוקה ובאיכילוב. לא, ברור, מבחינת ה... לא, אבל... מה? אם אני משלם... אתה לא משלם, אתה לא משלם. אתה כבר זמן, 560 שקל. אחרי זה בית, תקבל לך, אם הלכת עכשיו בית חולים, הם חייבים אותך. לא, אם אתה משלם... לא רוצה להיכנס עכשיו לוויכוח, אבל אנחנו אף פעם לא משלמים את המחיר הריאלי של יום אשפוז. שזה יכול להיות כמה אלפי דולרים או שקלים, זה... זה דווקא המחיר הריאלי של יום אשפוז, זה שהם קוראים לזה מחיר הריאלי של יום אשפוז. למה? אם יש מיטה שהיא ריקה ואין בה בן אדם, ועכשיו כבר העובדים לבין נמצאים שם, תראה, אבל לא צריך לתת לך משהו לאכול, איזושהי תרופה, איזשהו חצי פלסטר. זאת אומרת, אתה נמצא שם, אתה... לא, אני מתכוון שאפילו במשטר הסוציאליסטי אנחנו אמורים לתמחר ולדעת מהם ההוצאות שלנו, ויש הוצאות אפילו אם המיטה היא ריקה. אז אני אומר... שמציגים אבל זה לא איזושהי עלות ריאלית. מהי הקביעה של עלות ריאלית? על מה מתבסס? אז לכן אני לא רוצה להיכנס עכשיו לוויכוח פילוסופי הזה מהי עלות ריאלית, אבל ללא ספק, אילו היינו צריכים לשלם מכיסנו, אני רוצה להגיד, לצורך העניין. לעומת הביטוח הבריאות, היינו משלמים כמובן הרבה יותר כסף מאשר חלקנו בביטוח הבריאות של היום, כי עדיין במדינת ישראל יש לנו ביטוח הבריאות ממלכתית, שלעומת ארצות הברית זה הרבה יותר מתקדם, ללא ספק, הרבה יותר מתקדם, עם כל הבעיות שיש במדינת ישראל, הדבר הזה הוא יותר מתקדם מאשר בקפיטליזם. הם כל המשטרים הקפיטליסטיים בארצות הברית. מה שאני רציתי להתעכב על זה הוא שיש לנו את הפרולמטיות הדואליות הזו, שאני לא יודע כמה היושבים מרגישים את זה בכיסם, אבל קיימת הדואליות הזו של עלייה מאוד מאוד גדולה בהוצאות המשפחה. במדינת ישראל יש לנו כלי סטטיסטי מאוד מאוד טוב שנקרא סקר הוצאות המשפחה של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. שמעתם על הסקר הזה? הוא סקר שנעשה על בסיס של מדגם מייצא של 5,000 משפחות, זאת אומרת, זה הסקר הגדול ביותר שיש במדינת ישראל. אתם ראיתם פעם סקרים ביום שישי בידיעות ובמעריב, ברק אין ונתניהו אאוט, על איזה מדגם זה נעשה? 400. על 400, בלי חרדים, בלי ערבים, בלי קיבוצניקים, בלי מושבניקים, בלי... זאת אומרת, הוא ממש מדגם לא מייצג. זה סקר של 5,000 משפחות, סקר מאוד מאוד גדול, שנעשה משנות ה-50 ועד ימינו אנו. אז לכן אנחנו יכולים לעקוב אחרי מחירי עגבניות, וגם כן חלק של עגבניות
איך אומרים, בתפריט המשפחתית בקריית גת, משנות ה-60 עד ימינו אנו. זה כלי של ניתוח כלכלי-חברתי וסוציולוגי מאוד מאוד חשוב. והסקל הזה הוא מצביע בצורה חד משמעית, גם בגלל הפרטות וגם בגלל הספקולציות, זאת אומרת, יצרנים נוטים לעלות, בעיקר במדינת ישראל, כשכל ה... אתם יודעים, רוב המחירים מתואמים בין החברות הגדולות, בין התאגידים הגדולים, אז ללא קשר לעליית האינפלציה. זאת אומרת, האינפלציה עולה ככה ומחירים עולים ככה. וזה מתגלגל כמובן לפתחם של אנשים העובדים. אז אם לא הייתה הבעיה שלנו, הייתי אומר, וואלה, זו הבעיה שלנו. לא, זו הבעיה שקורה כמעט בכל העולם הקפיטליסטי. בארגנטינה למשל, בשנת 2000, הביאו את זה לאבסורד כל כך גדול, שהצרכנים לא עמדו כבר בהוצאות, כולל של העובדים, וזה הביא למשבר כלכלי. גדול מאוד. עכשיו, איפה היינו? אני משגע אותך עם ה... עכשיו, יש שאלות עכשיו? שאלות? לא? אוקיי. אם קיימת תנועה של עצבון כלפי מעלה, ואני כל הזמן רוצה להגדיל את השוק כלפי מטה, וגם אצלי בבית, אבל בכל... מה עומד בפני הרחבת השוק? מהו המחסומים שעומדים בפני הרחבת השוק? אני אכתוב את זה, אולי זה עובד יותר טוב? כן, אלה חדשים, אה? לא חדשים, אבל... כן. לא, לא משכנע אותי. הלוח. שוב, זה שוק. מה יכול לעמוד בעולם הגלובלי כמחסום? וכלכלית יש מושג שנקרא חסם, חסמים בפני השוק. מורלס. מה? מורלס בשטח הפוליטי, אבל בוא נדבר ברמה הגלובלית. מדינות. מה זה מדינות? לא מדינות, הרי רוב התהליכים הגלובליים, ההפרטות במדינת ישראל, מי עושה את זה? המדינה עושה את זה. המדינה, אני מתכן, המנגנון המדינתי הוא מי שמקדם, כאילו הוא מתאבד. מה זה מתאבד? הוא כל הזמן הולך ומסמצם. מסמצם. אז המדינה, לא, המדינה דווקא כלי עזר. גם יכולה להיות הפוך, אבל מה כן, איזה מנגנון מדינתי יכול להפריע? מה? קודם כל, לא. בדיוק, עובדים, תנועת העובדים, זה נכון, אבל זה לא חלק, לפחות אני מקווה, של המנגנונים של המדינות. עובדים, תנועות עובדים, זה נכון. מצד שני, המנגנונים שנקרא להם במרכאות כפולות ומכופלות, מנגנונים של מדינת רווחה. למה תנועות עובדים עומדים על המשמר בנושא הזה של הרחבת השוק? למה הם מפריעים להתרחבות השוק? כי זה פוגע במעמד העובדים. אבל במה? אם הרחבת השוק מצפה שהצרכנים משאירים יותר ועובדים עניים יותר, מה העובדים מנסה לעשות בלי את ההפך? פחות נצטרך לצרוב. זאת אומרת, אתה לא יכול להוזיל את העבודה במקום בו יש ציבור עובדים מאורגן, איפה שמעמד עובדים הוא מאורגן. כי מה קורה כאשר אתה מנסה להוזיל את העבודה במקום איפה שעובדים מאורגנים? אומרים לך לא. פשוט אומרת, לא. אנחנו לא מסכימים לעבוד תמורת שכר יותר נמוך, ולא תהיה לך עבודה. מה הבעיה של הקפיטליסטים במשטר הקפיטליסטי המתקדם כל כך בעניין של העבודה? תראו איזה פלא, כל עסק בעולם צריך עובדים. אבל יש הרבה עסקים שיכולים, לא, כל עסקים יכולים להתנהל בלי מעסיקים. זה הפרדוקס שקיים, במה הדברים אמורים. אני לא יכול לייצר היום, אפילו היום עם כל המחשבים וככה ככה, שום דבר בלי עזרה של טכנאים, מהנדסים, עובדי ייצור וככה ככה. לא יכול. הן מערכות כולו, שהן כולה אוטומטיות. אני תמיד צריך את כוח האדם, את המפעיל, את המטטה, את המתכנת, את העובד, את המייצר. אבל עובדים היום יכולים לייצר בלי מעסיקים.
ויש דוגמאות, שוב, סיפרת על ההשתלטות של המפעלים בארגנטינה, זו דוגמה של השנים האחרונות, אבל כל תודות הקפיטליזם רצופה של דוגמאות של עובדים שמשתלטים במנהלים עסק. יתר על כן, העובדים של היום הם לא עובדים של לפני 150 שנה, אפילו לא של מהפכת אוקטובר. מה הייתה הבעיה של לנין כשהוא עשה מהפכה כדי לנהל את העסק? טכנאים, מהנדסים, כל מי שידע משהו היה במקום אחר. רוב העובדים היו, בואו נגיד את האמת, היו אנלפבטים. אנלפבטים, זאת אומרת, רוב העובדים, לא כולם, לא ידעו כרוך טוב. היית נותן להם קרוס ביד, היו מסתכלים למעלה, היו מסתכלים למטה, ולא ידעו. ולכן חלק מהתעמולה, אגב, נעשתה בשפות. במהפכת אוקטובר נעשתה בשפות, ביידיש, בגרוזינית, וכך כך הלאה. כי חלק מהעובדים היו אנלפבטים ברוסית, אבל ידעו לקרוא שפות, איך אומרים? בעברית, ממלושן. הם הכירו את שפות המוצא, ולכן התעמולה ככה התנהגה. היום יש לנו שכבה של עובדים, אני מתכוון שכירים, חלק ממעמד עובדים, שיכולים להיות מהנדסים, יכולים להיות טכנאים, יכולים להיות מנהלי עבודה, שהם לבד יכולים, הם לא צריכים אף אחד, לא צריכים מעסיק כדי שיגיד להם, תלך להביא 100 טון או משם, וכך כך הלאה, הם בעזרת מחשב יכולים לנהל את הייצור. זאת אומרת, אנחנו נמצאים היום בעקבות התפתחות הטכנולוגית, בעידן שלא היה כמעט, גם כן אני לא תקדים, שיש לנו עובדים מאוד משכילים. היום תסתכלו כמה... עובדים אבל רוצים להיות מעסיקים. מה? עובדים רוצים להיות מעסיקים. זה עניין תודעתי, זה עניין תודעתי, זה לא... אני מתכוון, מציין את הפוטנציאל הקיים. את הפוטנציאל הקיים. היום כל עובד ייצור צריך לפחות לדעת קצת מחשב, לתכנת משהו, קצת אנגלית. זה לא מישהו שחוטבי עצים ושואבי מים. זאת אומרת, התקדמנו קצת. עכשיו, ולכן... עובדים, ללא ספק, עומדים בפתח סביב השאלה של מחיר העבודה. כמה משלם אני במחיר הגלובליזציה של העבודה? ובמילים אחרות, ככל שהעובדים מאורגנים יותר, כך מחיר העבודה יקרה יותר. איך זה עובד בשוק העבודה, הנושא של העובדים? בשוק העבודה יש לנו מעסיקים, ויש לנו עובדים, כולם נכנסים לשוק העבודה. מה האפשרות של המעסיקים להשליט מחיר על העובדים? אבטלה. אבטלה, זאת אומרת שחלק מהעובדים לא נמצאים בתוך הייצור, והמעסיקים אומרים, אתם רוצים יותר מדי, אז תראו לכם שאחד מכל 10 מכן לא עובד בגלל שהוא רוצה, הוא, איך אומרים? יש לו תאוות בצע, הוא רוצה יותר מדי כסף. איך עוד אני יכול לעשות? לחלק את העובדים. שיטה על אמצעי התקשורת. אני מתכוון, אמצעים קונקרטיים יותר, לא רק אמצעים אידיאולוגיים. משכורות? מה זה משכורות? משכורות. זאת אומרת, לקחת חלק מהעובדים ולהגיד להם, תראו חבר'ה, אתם לא חלק מהקולקטיב, אתם לא חלק מהמעמד, כל אחד, אדם לאדם זאב, ואם אתם תתקדמו, תקבלו חוזים אישיים וכך כך הלאה. מה עוד אני יכול לעשות? עבודת קבלן. זאת אומרת, אתה יכול לקחת עוד סגמנט ולהגיד להם, תראו חבר'ה, אתם, יש לכם את הכל, חוץ ממשכורת וביטחון תעסוקתי. זאת אומרת, מוציא לכם את ביטחון התעסוקתי, את ה... אתה לא מדבר איתם, אתה מדבר עם הקבלן. בדיוק, בדיוק, כן. את הביטחון התעסוקתי. זאת אומרת, אתה לא יכול להתלונן, כי ברגע שאתה מתלונן, אתה אף מפה. וצריך, בסך, מה עוד אני יכול לעשות? חוזים אישיים, זה לא חשוב. לא, לא, זה חוזים אישיים, אני מדבר על חוזים אישיים ברמה של הבכירים. מה עוד אני יכול לעשות עם העבודה כדי ל... דורות בין עובדים, כן. להפריד מה שנקרא הסכם דור ב' בדור א', להגיד לעובדים הצעירים, נכון שאתם חלק מהסכם הקיבוצי, אבל אתם לא תקבלו א' ו' ג' ד'. למה? נגמר הכסף, אנחנו לא יכולים. הדברים האלה אגב נעשים הרבה פעמים בסיוע של ועד עובדים. היום יש סכסוך סכסוך ברכבת, מה? ברכבת למשל, ברכבת יש 5 צורות העסקה. 5 צורות העסקה במקום עבודה אחד. יש את העובדים של הסכם הקיבוצי הוותיק, דור א', יש את העובדים של הסכם הקיבוצי החדש, מה שנקרא דור ב', יש מה שנקרא עובדי פרויקט, הם הגיעו עם תקציבים של אוצר, תקופה מסוימת, יש עובדי חברות כוח אדם, ויש עובדים שמועסקים באמצעות קבלנים משנה. אפילו כשאנחנו מדברים על עובדי חברות כוח אדם, חברה אחת מטאטה את הרצפה, חברה שונה, אתם רואים את העולות החדשות מרוסיה, ממאמפאוור, חברה אחרת מוכרת את הכרטיסים. במקום עבודה, איפה שהיה ועד עובדים, והיה ועד חזק. הוועד הזה
כל פעם הלך וקיצץ את מספר העובדים הקבועים בטענה של מצוקה וכך כך הלאה, אבל הבעד הזה גם יודע שכל פעם שיוצא עובד מהסכם הקיבוצי היקר במרכאות פעולות, נכנס עובד באמצעות כל צולת העסקה שהיא לא הצולת העסקה של הסכם הקיבוצי. אז לכן דורבט, מה עוד אני יכול לעשות שנעשה בארץ אבל נעשה בכל העולם? אבל איך אני שובר איגודים מקצועיים? הרי בינינו, בינתיים המשטרה לא נכנסה לוועד הפועל ובקומה החמישית, והיו במקומות אחרים דברים מעולם. פירוק של קואופרטיבים והפיכתם לחברות. גם, אבל יש אמצעי הרבה יותר מעניין שנקרא בעברית עכשווית מאגרי עבודה. מאגרי עבודה, זאת אומרת, להשתמש בעובדים שהם לא עובדים מכאן, זה איפה שאני לא תמיד יכול להעביר את הייצור לפריפריה, כפי שאמרנו, אתה אמרת קודם, אז אני מביא את הפריפריה אצלי הביתה כדי שיעבוד זול יותר. ברור? הרי אני לא יכול להביא את המסעדה לתאילנד, כי אם אני מביא את המסעדה לתאילנד, אני כבר לא יכול לשלט פה לקוחות בבנק הפועלים, בסדרות רוטשילד, לקוחות של בנק הפועלים, או של העובדים של בנק הפועלים, כי המסעדה תהיה בתאילנד, אז אני מביא את תאילנד לסדרות רוטשילד. וכמובן מחירים הרבה יותר נמוכים מכוח עבודה המקומי. במקרה שלנו, הקבוצה הגדולה ששימשה כמאגרת העבודה לצורך העניין, זה הפלסטינים אחרי הכיבוש, אחרי 67. אין לנו כל כך הרבה זמן להיכנס לזה, כי זה נושא גם כן ששווה הרחבה, אבל הכיבוש בעניין הכלכלי-חברתי, כמפעל קפיטליסטי, קבע את הנוסחה של נוסחה הקולוניאלית הקלאסית. עבודה בזול, עבודה בזול בתוך המשק הישראלי, תמורת מוצרי תעשייה יחסית יקרים. זה הנוסחה הקולוניאלית, לא נוסחה שאנחנו נמצאנו אותה, אבל נוסחה שעדיין קיימת. לכן, על ידי הסגמנטציה, הממשלה היא זאת שדחפה לאימוץ המשטר הזה שמחלק עובדים. אני יכול לספר רק סיפור אישי, פעם התבקשתי לתת השתלמות, ומשרד החינוך, זה פה, אתם מכירים את המרכז של משרד החינוך? והגעתי לפקיד ונשלחתי לאוניברסיטת תל אביב. מה בפתק? לא בסדר, לא, חבל. הגעתי לפה לבניין, אתם מכירים את משרד החינוך פה בתל אביב, יש בניין עגול, ונשלחתי לאוניברסיטת תל אביב לעשות השתלמות במורי אזרחות. איך אומרים בעברית? חלטורה. והגעתי לפקיד שעוסק בהשתלמויות, ואני יושב איתו ומסכמים את השעות ואת המקום ואת התלמידים ומתי מתחילים וכך וכך הלאה, ואני אומר לו, אני לא צריך לחתום שום דבר. הוא אמר, כן, שכחתי. הוא מוציא לי טופס ושם לי טופס של מנפאוור. אז אני אומר לו, סליחה, התבלבלת בטופס, זה טופס של מנפאוור. אני נשלחתי על ידי משרד החינוך, על ידי אוניברסיטת תל אביב, לעבוד במשרד החינוך, זאת אומרת, עבודה זמנית, לא לכל החיים, זה הקורס. הוא אומר, לא, אדוני, הוא אמר לי, פה נכנסים אך ורק באמצעות מנפאוור. אז אמרתי לו, אבל אתה לא עובד מנפאוור, נכון? הוא אומר, לא, אני עובד במשרד החינוך. הוא אמר לי, אבל אני מחויב להביא כל בן אדם שמגיע להעסקה במערכת באמצעות מנפאוור. אז שאלתי אותו, תגיד לי, מה ההיגיון? הרי מנפאוור היא חברת שעוסקת בתיווך וכוח אדם, אבל בנושא הזה לא היה שום חלק. אתם התקשרתם לאוניברסיטה, והאוניברסיטה קראו לי ללכת. לא, למה הם צריכים להרוויח את ה... בדיוק, לא היה להם שום קטע. הוא אומר, לא. הוא אומר, במשרד החינוך יש הוראת מנכ"ל, שכל מי שמגיע ולו לקורסים קצרים חייב להיות באמצעות מנפאוור. אז אמרתי לו, תשמע, אני מוכן לתת עוד קצת כסף מס הכנסה לצורך העניין, אבל הוא מוכן לתת גרוש למר מנפאוור שאני לא מכיר אותו ואני לא מבין מה הוא עושה על השולחן. אז הוא אומר, אתה לא רוצה לחתום על החוזה? זה חוזה? אין עבודה. אז הוא אומר, אבל אתה יכול להירגע, תסתכל מסביב, אתה רואה עשרות פקידים ופקידות, הוא אומר לי, 50% מהאנשים שאתה רואה, אחד מכל שניים, הוא עובד מנפאוור. אתם מבינים איך זה עובד? עכשיו, אני הגעתי שם, איך אומרים, אורח לרגע, רואה כל פגע, אני הגעתי שם לקורס סמסטריאלי, אבל גם אני נאלצתי להיכנס לתוך הסגמנטציה, אטומיזציה, איך אומרים, החלוקה הזו. אני אפילו לא יכול להיות, לא לרגע עובד משרד החינוך לצורך, אני צריך להיכנס בתוך המאגר של הצוואר און על ידי מר מנפאוור. זאת אומרת, על עבודתי בסופו של דבר. לא, אבל הם רוצים את זה כדי שלא יהיה להם מחויבות כלפי. מה זה משנה? אבל מה, פעם לא היו עובדים סמנים במשרד החינוך? אני חושבת שעד לפני שהגיע מנפאוור, תמיד היו עובדים סמנים. הרי פעם ראשונה שמישהו באוניברסיטה עשה השתלמויות למורים מאזרחות, משנות ה-60 יש השתלמויות כאלה. זה לא שאני הגעתי פתאום מישהו גילה את זה, אלא זה רצף. אבל קודם היו, היית חותמת על חוזה סטנדרטי שאומרת שאין לך שום תביעה לקביעות. היו כל מיני תופס. אני מכיר את התופסים האלה.
בקיצור, הם יכלו לעשות את זה, אבל המעניין זה לעשות הוראת מנכ״ל, שזה גם כמובן בא על כל מיני הממשלה, זה לא בעיה של החינוך. מה שאני רוצה להגיד, הקטע האישי הקטן שלי הוא שאני, כדי לעשות אפילו השתלמות, אני חייב להיות חלק מחברת כוח אדם. מישהו אמור לעבוד, להרוויח על עבודתי, אבל מצד שני, זה המנגנון הממשלתי שדורש את זה. המנגנון הממשלתי. והעובדים הזרים, אתם יודעים, העובדים הפלסטינים, איך הם הגיעו לארץ? מישהו יודע? על פי החלטת ממשלה. על פי החלטת ממשלה, הייתה החלטת ממשלה, ביקוח מאוד קשה בממשלה. בין שתי סקולות, אני רוצה להיכנס לסיפור הזה, סיפור מאוד מעניין על הקשר בין קפיטליזם לבין כיבוש. אגב, כל הדיונים האלה הסודים, עד שאני פרסמתי אותם בשנות ה-80 בעיתון הארץ, בעיתון דבר, סליחה, אבל זה מאוד מעניין, היה ביקוח, כי היו שרים שאמרו, ברגע שיכנסו העובדים הפלסטינים, יש שינוי טוטל בשוק עבודה. תשכחו מהסתדרות, הם באו מתנועת עבודה, תשכחו מהסתדרות. מה אמר דיין? ברגע שעובדים מחברון יתחילו לעבוד בבאר שבע, לעולם לא תהיה מדינה פלסטינית. זאת אומרת, היה פה מניע, איך אומרים, שילוב בין קפיטליזם לבין כיבוש. אבל זה סיפור אחר, אבל מבחינת המנגנון, המדינה, וכשהחליפו את הפלסטינים בעובדים זרים, היו החלטות ממשלה גם כן. אנשים לא יעברו דרך הגבול, דפקו ונכנסו. זאת אומרת, כדי להגיע למדינת ישראל צריך לעבור אילו פילטרים, כולל ביטחונים וכך כך הלאה. מה שאני רוצה להגיד הוא שאם אני רוצה לשבור את שוק העבודה, אני צריך להביא לסגמנטציה, אטומיזציה, פירוק לגורמים של העובדים. זאת אומרת, להבטיח שההגנה על השכר תהיה כמה שיותר מצומצמת. כי בין הקבוצות האלה על מה המאבק בין העובד הערבי במדינת ישראל שעובד במסעדה לבין העובד הפלסטיני לבין העובד הזר שעובד באותה מסעדה, על מה הם נאבקים? הם לא נאבקים ביחד על העלאת השכר, אלא מי מציע באופן פרסונלי שכר יותר נמוך כדי להישאר במקום העבודה. אפילו חוזים נשיים, דרך אגב, הם לא סקשן אחד נפרד, כל אחד הוא סקשן בפני עצמו. כן, נכון. המטרה היא בחוזים נשיים, בעיקר אלה אפילו לפרד גם בתוך עצמם. נכון. הדבר הכי מצחיק, שאני עבדתי 3 שנים בחברת הייטק, וכולנו בחוזים אישיים, אבל מי שמתחיל קצת לגרד ומדבר עם אנשים, הוא מבין, שם לב שכל אחד בחוזה אישי, אבל המעסיקים יודעים בדיוק את טבלאות השכר. זאת אומרת, יש, בדיוק, יש טבלאות שכר, אז יש לך אולי חריגה של 1% או 2% ממה שהם קבעו, אבל זה חריגות. אצלם יש טבלאות, אצלנו, איך אומרים, אצלם זה נקרא חלק מטבלה. אצלנו אנחנו כולנו בחוזה אישי, ואסור להגיד אחד לשני להראות, כי חס וחלילה מה יקרה. בסופו של דבר, אם יום אחד כולם פותחים את כל התלושים, ישימו לב שאנשים שעובדים בעבודה דומה, בסופו של דבר מרוויחים פלוס מינוס אותו דבר, בהבדלים של 2%, 3%. זאת אומרת, מה? כשהתלוננתי על השכר לאחד המנהלים שלי, הוא אמר לי שאחד הדברים שחשובים לו זה לשמור על מדרג פנימי כזה שאנשים בתפקידים דומים ירוויחו אותו דבר. ברור. אמרתי לו שאני חושב שהוא צודק, שזה נכון, אבל שיעלה את כולם, זה בעיה שיעלה את כולם. צחוק, צחוק, אבל אתה, אבל לא בבית ספרנו. אתה תעלה כיתה, אבל לא בבית ספרנו שנה הבאה, כן. מה שאני רוצה להגיד הוא שהתנועה היחידה שאנחנו יכולים לעשות על מנת לחזק את מעמד העובדים בשוק הקפיטליסטי הגלובלי הוא דווקא לשחזר את ארגוני העובדים, את רשתות הסולידריות, את איגודים המקצועיים, בעדי עובדים, הסכמים קיבוציים וכך וכך הלאה. מה זה אומר? זה לא אומר מהפכה סוציאליסטית. זה אומר חלוקה אחרת של העוגה במסגרת הקפיטליזם. ברור ההבדל הקטן? זאת אומרת, הקורס הזה, באופן פרדוקסלי, הוא חלק היום ממאבק אנטי-גלובלי לרצון, שוב, לארגן את מעמד העובדים סביב רשתות סולידריות, נקרא להם ועדי עובדים, איגודים מקצועיים, הסכם קיבוצים, או איך שנקרא להם לצורך, לא רוצה להיכנס לדיון הזה, אני מניח שאנחנו מדבר על זה, ולא אני, אבל עם חברים אחרים בימים אחרים, אבל הרעיון הוא להקל את העבודה, לחלק את העוגה בצורה אחרת. מה זה לחלק את העוגה בצורה אחרת? בעוגה, בשוק של מעסיקים, והמושג, מכירים את המושג הזה, שוק של מעסיקים? אנחנו היום בשוק של מעסיקים, לעומת המושג הזה שנקרא שוק של עובדים. אנחנו בשוק של מעסיקים, המעסיקים משליטים את עמדותיהם. החלק שלנו בעוגה הולך וקטן. ככל שאנחנו מאורגנים, החלק שלנו בעוגה הולך וגדל. זה יחסי הכוחות בקפיטליזם. מה עוד יכול לעזור שהחלק שלנו בעוגה יהיה גדול יותר? וכאן מגיעים לחלק השני, מדינת הרווחה.
מה זה מדינת הרווחה? לצורך העניין? לא, זה שולה של תקנון, חוקים וכך וכך הלאה, שקובעים רצפה חברתית מסוימת. לדוגמה, במדינת ישראל ששכר המינימום מהחודש הבא הוא 3,850. ברגע שהמדינה קובעת ששכר מינימום הוא 3,850, כי זו המדינה קבעה, לא איגוד מקצועי, יש מדינות למשל שאין שכר מינימום, גרמניה אין שכר מינימום. אתם יודעים למה גרמניה אין שכר מינימום? כי איגודים המקצועיים אומרים, אנחנו מסתדרים בלי המדינה. אנחנו מסוגלים לעלות את זה מעל הרצפה בעקבות המאבקים שלנו ולא רוצים שכר מינימום. אבל אני רוצה להיכנס לביקוח הזה, כי יש אנשים על רקע התרוששותם של עובדים דורשים כן שכר מינימום היום בגרמניה, בגלל אותה בעיה של איגודים מקצועיים הולכים ונסוגים, אבל זו קביעה של המדינה. מה עושה המדינה על מנת להתמודד עם השאלה הזו? זה גדול של פרץ. לא, אבל מה עושה המדינה? מה אנחנו דרשנו אגב? מה אנחנו דרשנו תמיד? אני אומר, מה אנחנו דרשנו במשקרים כקומוניסטים משנות ה-50? לא $1,000 ולא $600, אנחנו אמרנו, השכר המינימום צריך להיות 60% מהשכר הממוצע. כי השכר הממוצע עולה כל הזמן, אז אמרנו להצמיד את השכר המינימום ל-60% מהשכר הממוצע. זו הייתה דרישה היסטורית. פרץ היה בקטע הזה של $1,000, ככה זה יצא לו, אנחנו עכשיו הרבה מעבר $1,000, וזה לא שינה במאומה, אני חייב להגיד, את מצבם של רוב העובדים. זה השטויות של פרץ, אבל בואו נחזור לסיפור שלנו. מה שאני רוצה להגיד, זו הקביעה של המדינה, איך המדינה מבטיחה בתנאים שלנו שלא שכר המינימום לא יהיה אפקטיבי? לא יהיה אפקטיבי, לא יהיה אפקטיבי, בדגש לא יהיה אפקטיבי. הוא לא יהיה בתוקף, מה? היעדר אכיפה. זאת אומרת, אכיפה ולא אכיפה. ולכן אם תסתכלו על דוח מבקר המדינה האחרון, דוח מבקר המדינה, לא מנשר של קבוצה של עובדים מעמדים, אלא דוח מבקר המדינה, תראו שיש פרק שלם שעוסק באי אכיפת חוקי שכר מינימום במדינת ישראל. זאת אומרת, אני ביד שמאל יכול לחוקק מה שבא לי במסגרת של הכנסת, ביד ימין המדינה לא אוכפת חוקי עבודה, אז לכן רוב החקיקה, לא כולה, רוב החקיקה נשארת ברמה של עוד מטה. אף אחד לא מפעיל את זה, אז לא... אין צורך. במדינת ישראל יש? אתם יודעים כמה פקחים יש על העבודה במדינת ישראל? 17 פקחים יש? 17 עובדים, כאשר יש פקח, הם עובדים אגב בזוגות, שניים, אחד כותב, אחד, כן, עובדים בחוליות של שניים, אבל מבר שבע ועד אילת יש פקח אחד. אז אתם לוקחים למשל אזור כמו בר שבע, עם כל הקבוצה הבדואית, העיר בר שבע ונתיבות וכל האזורים האלה, כל מה שנקרא עוטפי בר שבע, עוטף בר שבע, שזה אזור מובהק של עובדים עניים, יש פקח אחד. כמה בן אדם הזה יכול לפקח? יום, לילה, שישי, שבת, נגיד... זאת שלו, אבל. בדיוק, לא. לא, אבל... כמה הוא יכול להגיע? זאת אומרת, לכמה עובדים יכול להגיע? 1,000 עובדים, 2,000 עובדים, זאת אומרת, פשוט מאוד, זה לעג לרש. וכאשר יש תיקים, מה קורה עם התיקים האלה? מכיוון שביחידת לאכיפת חוקים אין כמעט עורכי דין, אין טובים. זאת אומרת, התיקים ישנם. אני כנסתי אותך או כנסתי אותו, אבל אף אחד לא תובע, לא הולך לבית המשפט. אני יודע, במדינת ישראל, שאני כמעסיק יכול לצפצף על כל מנגנון, כי אין מנגנון, לא רק, אין מנגנון אכיפה. אם בטעות מישהו מגיע אליי ורושם לי דוח, ואני לא משלם, זה לא מגיע אף פעם לבית המשפט, כי הם מנגנונים של טובים. עורכי דין בתוך המשרד שתובעים את הזכויות וכך וכך, זו שרשרת שבסופו של דבר מולידה לעובדה שהמדינה, במקום להיות מדינה שאמורה להגן על אזרחיה, היא מדינה שהיא סוכנת גלובליזציה, היא סוכנת של הורדת שכר, היא מדינה שעובדת מבחינת הרציונל שלה כמדינה שמשרתת אינטרסים של בעלי ההון ולא את אינטרסים של כלל אוכלוסייה. מה? העובדה שאין משרד עבודה למשל. קוראים לי זה משרד הרווחה משרתים אחרים. לא, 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 לא. התפקידים של משרד העבודה הועברו למשרד התעשייה והמסחר, למשרד התמ"ת. זה עוד יותר גרוע. כי למה, מה אמר הרציונל פעם שיש משרד העבודה והרווחה? למה הצמידות הזה משרד העבודה והרווחה בעבר? כי אמרו ככה, ככל שיש יותר עבודה, יש פחות רווחה במובן הזה, ככל שלאנשים יש יותר עבודה, פחות סעד, אוקיי? פחות צריך לעסוק ולכן הרציונל היה שמשרד אחד מקדם כל הזמן את העבודה על מנת לצמצם את הוצאות הרווחה. בתוך עיקרון שאנשים צריכים לעבוד. היום רווחה זה למי? למסכנים. לאנשים שלא יכולים, המסכנים האלה, מה, ניתן להם קצת רווחה, קצת סעד.
והעבודה היא חלק ממשרד גדול יותר שעוסק, מה? זה המשתמטים האלה. המשתמטים, כן. זה חמלה, יש בינינו, אנחנו יודעים שיש בינינו גם חולים, גם זקנים, גם עולים חדשים, גם ערבים, זאת אומרת, כל מיני אנשים שמטבעם הם לא יכולים לעבוד. יש לנו חמלה. זה הזמן יעשה את שלו. בדיוק, יש חמלה. אבל מצד שני, משרד העבודה הפך להיות חלק ממשרד התמ"ת. עוד אחד מגורמי ייצור, ויש כמה מחלקות שם, יש מחלקות ייבוא, ייצור, מחלקה כלכלית, וגם מחלקה שעוסקת בענייני עובדים, אכיפת חוקי עבודה. זאת אומרת, זה שינוי תודעתי מאוד מאוד מאוד, מאוד גדול, וגם טומי לפיד, אם היה המנוח, אם היה מצליח בזמנו מה שהוא רצה, זה לבטל את בתי דין לעבודה. זאת אומרת, היינו מתקדמים עוד שלב נוסף לקראת אי-אכיפת חוקי עבודה. מה שאני רוצה להגיד... כל הזמן אני נמצא את הצד הזה. מה? למה אתה מציין את זה בתור... אם אנחנו מדברים על מדינת ישראל, מדינת ישראל תמיד הייתה מדינה קפיטליסטית, תמיד הייתה מדינה קפיטליסטית, אבל תמיד בדיוק, אבל היו תקופות, תמיד הייתה מדינה קפיטליסטית, אבל היו תקופות שפעלו מנגנונים של רווחה ומנגנונים שנקרא להם של מדינת רווחה, כי המדינה מבחינת התפיסה הייתה מדינה אחרת, חלף העובדה שהייתה קפיטליסטית, והיה סקטור ציבורי, וגם קיבוצי, וגם של הסתדרות, שהיה לו משקל הרבה יותר גדול מאשר היום. זאת אומרת, המדינה הזו הקפיטליסטית, חלו אי אילו תמורות בשנים האחרונות. סליחה? אני אמרתי שהייתה מדינה סוציאליסטית? לא, אני אומר, היא באה לבלום את העובדים על ידי לתת להם, איך אומרים? זה לא חשוב עכשיו אם היא באה לבלום או באה לקדם, אני מתכוון שזה משהו שונה. השתנו הרבה דברים, תראו, כשאנחנו רואים איך הרצפה החברתית עלתה במדינת ישראל, עלתה, הרי העניים של היום הם לא העניים של לפני 40-50 שנה, מה הניע את עלת הרצפה החברתית במדינת ישראל? אתה יכול להגיד, טוב, זה החברה, ההתפתחות, הטכנולוגיה, מה? סליחה? לא היה מנגנון רווחה, לא היו קצבאות למשל, ממתי היו קצבאות? ממתי יש קצבאות במדינת ישראל? משנות ה-60, לא, עוד לפני, אחרי הפנתרים זה התרחב, משנות ה-60, קודם כל התחלנו בשנות ה-50 עם קצבת, איך זה נקרא, קצבת אבטלה, זאת אומרת, דמי אבטלה, שגם זה לא היה קיים, זאת אומרת, אבל הרשת החברתית עם השנים הלכה בהתרחבה, בגלל שני גורמים. א', בגלל שהיו מאבקים חברתיים. היו מאבקים חברתיים במדינת ישראל, כמו בכל מקום אחר. פחות חמורים, יותר חמורים, היו מאבקים חברתיים. מאבקים חברתיים, מי שקורא היום את מה שמספרים בתיקי משרד הרווחה של אותה תקופה, בעקבות הפעילות של הפנטרים השחורים בשנות ה-70, מבין שהיה פאניקה, הייתה פאניקה, היה צריך לטפל בכלים מדינתיים כדי להרגיע קצת את הרוחות. אבל מצד שני צריך להבין שההגמוניה, מבחינת ההגמוניה הפוליטית במדינת ישראל, אבל במה שאנחנו קוראים היום תנועת עבודה, או שקראו לה פעם היום כבר לא תנועת עבודה, לכיוונים אחרים. אבל ההגמוניה הזו לא עברה רק בגלל שהליכוד ניצח ב-77, אלא ההגמוניה הזו עברה כאן כן בגלל שחלק ממה שנקרא תנועת עבודה, החלק ההגמוני בתנועת עבודה, עברה יחד עם כל עם כל הפקלך, יחד עם כל הכבודה, לכיוון של הימין הכלכלי וחברתי. זאת אומרת, אז אפשר להגיד, כל הזמן תמיד היה אותו דבר. 60 שנות מדינה, זה הכל אותו דבר. אני אומר, בוא נסתכל על המציאות כפי שהייתה, על העליות והמולדות, על השינויים שהיו גם כן בתפיסה של מערכות המס, של מה שנקרא פיתוח המשק. כשאני מדבר אליה, אגב, מדבר לרוב על הציבור היהודי במדינת ישראל. על הציבור היהודי, לא מדבר על הציבור הערבי, לרוב על הציבור היהודי, אבל היו איזשהו שינויים. אני יכול לא להסתכל אחורה וחומרים בנוסטלגיה, ולהיות מאוד מאוד ביקורתי, אבל להגיד, אנחנו לא נמצאים היום במערכות שהיו בארץ לפני 30, 40 ו-50 שנה. היו מערכות שונות, שונות מאוד, דיור וככה וככה הלאה. הדברים משתנים בלא לטובה, נקרא לזה ככה, משתנים בלא לטובה. עכשיו, מה שאני רוצה להתעכב על הנושא הזה, הוא שהאפשרות היחידה לשבור לשבור את המשוואה הזו של קשר בין הון לשלטון וקשר בין הון לגלובליזציה, זה האפשרות של התארגנות מלמטה. אני רציתי שאדום יהיה חזק יותר, בוא נעשה אדום חזק יותר, אדום לא עובד היום, איזה פשלה. לא, כשמגיעים לאדום, לא, כשצריכים בדיוק, כשצריכים לגייס את האדום, הוא כבר לא, טוב, אין לי, אדום חזק,
אבל זה לחזק, זה לחזק את ההתארגנות מלמטה. זאת אומרת, האפשרות, איך אומרים, לשבור את יחסי הכוחות היום, גם ברמה המקומית וגם ברמה העולמית, שבסופו של דבר דיברנו על אמריקה הלטינית ומדינות מסוימות, הלחץ מלמעלה מביא לתמורות חברתיות ופוליטיות, לא רק ברמה של איגודים מקצועיים להתארגנות, אלא גם כן ברמה של הקודקוד. ונחשוב על מה שנחשוב על מוראלס ועל לולה ועל כל הלוגו, זה הנשיא, על צ'אבס, הנשיאים של אמריקה הלטינית, יש להם דבר אחד מן המשותף, שהם כולם צמחו מתוך מאבקים, מאבקים חברתיים. לולה, לראשונה בתולדות ברזיל, מדינה שיש לה כבר קרוב ל-130-140 שנות קיום, לראשונה בן של עובדים, שלא שייך לקליקה, בן של עובדים, מי שהיה אנאלפבית, פועל בתעשיית הרכב, מגיע לנשיאות. מוראלס, לראשונה, אחד שלא שייך לקליקה לבנה, אחרי 200 שנות עצמאות בוליביה, מגיע לנשיאות. לוגו, כומר שהוצא מהכנסייה בגלל שתמך במאבק של האיכרים על האדמה. צ'אבס, איש צבא, אבל שנסע לקדם שינויים חברתיים מאוד מאוד גדולים בתוך מדינתו. זאת אומרת, אנשים שצמחו מלמטה, זאת אומרת שהשבירות, הסדקים האלה שמתגלים איך אומרים, במנגנון הגלובלי, הסדקים האלה מולידים לא רק הערכות שונה מלמטה, אלא גם כן שינויים פוליטיים. ביחד עם זאת צריך להבין שהיום, כשאנחנו מדברים על קפיטליזם גלובלי, יש לנו שלוש טירות מאוד מאוד חשובות שאנחנו צריכים לעמוד על טבעם. אחד, יש טירה הולכת וגוברת בין גוש הדולר לבין גוש היורו. מה זה סתירה הולכת וגוברת? שני הגושים האלה הם בעד גלובליזציה, וכל אחד רוצה את הגלובליזציה בצד שלו, אוקיי? שזה יהיה אצלו, לא אצל איך אומרים? לא אצל השכן. האירופאים מאוד מאוד, מאוד, מאוד חומרים, מסתערים על זה שהדולר מאבד מרכו, אבל מצד שני הם יודעים גם כן שהם עושים עסקים מאוד מאוד יפים במערכת הגלובלית. הדבר השני, יש לנו סתירה הולכת וגדלה בין צפון ודרום. מה זה בין צפון ודרום? לבין התארגנויות שהולכות וקמות במה שאנחנו היינו קוראים היום העולם השלישי, או היינו קוראים פעם העולם השלישי, שהן התארגנויות של מדינות שמפיקות נפט, מדינות אגרריות, המדינות שעיקר או חלק גדול מהכלכלה שלהן היא הכלכלה של, נקרא זה ככה, חקלאות המרכז. ויש לנו סתירות הולכות וגדלות בכל מדינה וברמה הבינלאומית. מה הפתק עכשיו? אוקיי, בסדר גמור. ויש לנו סתירות הולכות וגדלות בין עובדים לבין מעסיקים בעליון בכל מדינה ומדינה, אבל גם כן בספירה העולמית יש לנו היום תנועה אנטי-גלובלית, גם של עובדים וגם לא של עובדים, שולחת ונעשית יותר ויותר תוססת, כולל הקמת מסגרות של איגודים מקצועיים שלא הכרנו אותם עד עכשיו, כמו ועדי עובדים רב-לאומיים. מה זה יכול להיות ועד עובדים רב-לאומי? זה נשמע מוזר, נכון? יש עובדים באותה חברה ש... זאת אומרת, חברות רב-לאומיות שפועלות לפעמים בעשרות מדינות, הניסיון להקים ארגוני עובדים על פי חברה רב-לאומית, והגלובליזציה היום בעיקרה זה 200 חברות תאגידים רב-לאומיים מאוד מאוד גדולים, הניסיון שיהיה ייצוג ישיר של העובדים במסגרת של אותה חברה רב-לאומית. יש איגודים מקצועיים באירופה שהם כבר עשו את זה, באירופה, באיחוד האירופאי יש כבר 500 ועדי עובדים רב-לאומיים, והניסיון עכשיו זה מה? זה ללכת ולהגיע מרחקים הרבה יותר רחוקים. זה אפיון של החברות האלה? זה לא חברות הייטק? לא, זה חברות... מייקרוסופט, HP? לא, תראו, קודם כל... קודם כל, יש חברות שמדינת ישראל לא מאורגנות, אבל במקומות אחרים, החברות האלה מאורגנות. ניקח לדוגמה חברות הייטק לרוב, למשל בגרמניה, הן חברות מאורגנות, יש להן הסכם קיבוצי, ואפילו העובדים הם מאורגנים. זה לא רב-לאומי. לא, חכה, לא. רגע,
שוואי שוואי, בוא נתחיל בזה. חברות רב-לאומיות הן מאורגנות, והעובדים האלה מאורגנים באיגוד, במקרה של גרמניה, באיגוד של עובדי המתכת. איג מטל, זאת אומרת, יש מחשבים שהוא איגוד שלו איגוד המתכת. אבל מכיוון שעבודה למעבדים היא עבודה מבוזרת, עבודה אפילו מהבית, ההסכם הזה כולל לא רק את העובדים שיושבים בחברת האם, אלא כולל את כל העובדים ששייכים לאותה חברה. מה הדברים המונים? לסימנס יש לו מרכז מחקר בבריסל לצורך העניין, כי שם עבודה יותר גדולה. ההסכם הקיבוצי גם כולל את העובדים בבריסל. וגם העובד שיושב מהבית ועובד, לא יודע, בשוויץ, עם המחשב, בסדר, שמגיע פעם בחודש. גם איש המחירות שעובד בהודו. ברור, זאת אומרת, זה א' צורה של רב לאומי, זאת אומרת, הסכם קיבוצי שלא כולל רק... מה? לא, לכן, על ישראל לא. אנחנו מחוץ לכל המערכת, אגב, כי היועץ המשפטי של ההסתדרות, חבר שי תקן, אמר לעיתון הארץ שאנחנו לא מעוניינים בהתארגנות של עובדי חברות ההייטק כדי לא להיקר את העבודה ולא למנוע השקעות. שזה גם תפיסת עולם, חלק מתפיסת עולם. אבל מה שאני רוצה להגיד, זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, זה חברות שעובדות ברמה האירופאית. זאת אומרת, אם חברת קוקה קולה יש לה 20 סניפים או 20 אתרים באירופה, ועד עובדים של אירופה. היום הניסיון הוא להקים חברות שעובדות ברמה בינלאומית, וזה התחילו בעיקר איגוד מקצועי של העובדים בצרפת, ה-CGT, תוך התארגנות של עובדי חברות רב-לאומיות צרפתיות. והתחילו בעיקר בשתי חברות שבטח כולנו מכירים, רנו ופג'ו, אוקיי? וזה לא עבודה קלה. מדוע? כי אם לפג'ו יש מפעל בגרמניה ולפג'ו יש מפעל באינדונזיה, מה הבעיה? שהעובד בגרמניה מרוויח פי כמה מחברו אשר באינדונזיה, למרות שיכול להיות שהם עושים אותה עבודה. עכשיו, אני לא יכול לבוא לעובד בגרמניה ולהגיד לו, תשמע חביבי, יש לנו אחד פה באינדונזיה בקושי מתקיים, בואו ננסה להתחלק בעוגה. כי מה יגיד לעובד בגרמניה? בשביל זה אני צריך ועד, בשביל זה אני צריך איגוד מקצועי, בשביל לקצץ בשכר, לחפש את החברים שלך. והשאלה היא איך להגיע לכך שיש אינטרס משותף בין עובד פז'ו או רנו באינדונזיה או בגרמניה. זה לא עבודה, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על אחוות עמים, על סוציאליזם ועל מאבק מעמדי, הכל טוב ויפה, אבל מה לעשות, איגודים מקצועיים קודם כל מבטיחים, אוקיי? בבית. מה? בבית. את הכסף, את רמת החיים. ולכן צריך לקחת שתי הקצוות, ואז מה הם הגיעו, מה המסקנה? שצריך לדרוש שכר מינימום לפי מקצוע, נגיד צבאי רכב, לא יודע, עובד קו הייצור וכך כך הלאה, שהוא הממוצע בין רמת השכר באינדונזיה, ובאמצע יש ארגנטינה, צ'ילה, לא יודע, פורטוגל וכך כך הלאה, זה לא הכל אינדונזיה, זאת אומרת, יש כל מיני דרגות, לבין העובד בגרמניה. הממוצע הזו יהיה השכר המינימום של הענף הזה. זה לא ירד, אבל זה אמור כל הזמן לעלות. כל הזמן להתכנס, אבל... כן, אבל למה הוא מעוניין שגם כן שהזה יעלה את השכר בלי שהוא ייפגע? יעברו את העבודה לשם. בוודאי, כי מעבר לאחוות עמים ולרציונל של המאבק המעמדי המשותף של פועלי כל הארצות תתאחדו, ככל שזה יהיה יקר יותר, כך אני פחות מאוים. כך פחות אומרים לי, חביב, אם אתה לא רוצה את הקיצוץ בשכר, אנחנו מעבירים לך את כל קו הייצור לפורטוגל, לצ'ילה, למקסיקו, לאיפה שלא יהיה. אבל אז עובד באינדונזיה. מה? מה אתה אומר? אז עובד באינדונזיה, יכול להיות מאוים. אז יכול להיות שלא יהיה כדאי. ההוויה היא שהרשת הזו של סחיטה היא עובדת לאורך כל הזמן. זאת אומרת, כשאני מגיע לעובד באינדונזיה, אני יכול להגיד לו, תשמע, באי המולוקו, לא יודע, או בתימן, יש לי עובדים יותר זולים. אוקיי, הסחיטה הזו הקפיטליסטית עובדת. עכשיו, מתי נשברת הסחיטה הקפיטליסטית? כאשר קיימת אפשרות של להתאחד ביחד סביב מטרות משותפות. ואני אתן דוגמה לאיגוד, למבחן הראשון שהיה בנושא הזה, במפעל רנו, במקום שנקרא בילבורד, שקיים בבלגיה, שלפני 7 שנים חברה רנו באה אל עובדים של בילבורד, 5,000 עובדים, ואמר להם, אתם סוגרים את המפעל, אנחנו מעבירים את הקווים דרומה. דרומה. מה עשו עובדי בילבורד?
הלכו לחברים שלהם מגרמניה ופורטוגל, שם יש מפעלי רנו וכמובן גם בצרפת, ואמרו להם, אנחנו בסכנה, מה אתם עושים? אז כולם אנחנו אמרו, אנחנו מתגייסים, מה עשתה החברה? ואלה, עובדים בצרפת בגרמניה, אומרים, למה אתם מתנגדים לסגירת המפעל? הרי אנחנו סוגרים פה כדי לא לפגוע בכם. ברור? אז עובדים אומרים, וואלה, באמת, אולי באמת כדאי להקריב אותם כדי לא להקריב את עצמם. ומה אמרו לעובדים בפורטוגל ובספרד? אנחנו סוגרים פה כדי לחזק אתכם. הרי קווי ייצור מטבע הדברים יגיעו לספרד ולפורטוגל, לכן אל תהיו פריירים, אל תתמכו במאבק של אלה שהם, אתם מכירים את הסיפור הזה, אלה החזקים ואתם החלשים ואתם יודעים כמה הם מסתכרים וכמה הם לא עובדים קשה ואתם כן עובדים קשה, אתם מכירים את כל הטקטיקות האלה שקיימות. בדיוק שפרדון שואל, מה קרה? לראשונה בתולדות חברת רנו, כל מפעלי רנו מגרמניה ועד פורטוגל החליטו לשבות שביתה בתמיכה נגד הסגירה של המפעל בבלבול. זאת אומרת, הסחיטה הזו לא... ומה קרה בסוף? המפעל היה חצי תה, חצי קפה, כמו הרבה מאבקים מאיגוד מקצועיים, לא תמיד מצליחים להגיע לסוף, אלא המפעל הזה נסגר בחציו, זאת אומרת, עדיין יש מרכז טיפול לכל רחבי אירופה של רנו, שיש 2,500 עובדים, ו-2,500 עובדים הולכו הביתה, אבל האפשרות, מה היה המבחן? המבחן היא לא ברמה שאני בא למעסיק ואני אומר לו, חביבי, אנחנו כאיש אחד מנגדים לסגירה של המפעל. אפשרות, האיום היחידי, זה אנחנו כאיש אחד מוכנים לשבות. זה האיום האמיתי. וברגע שאתה איימת וגם עברת את ה, איך אומרים, את ה, את הקיר הזה של האפשרות של שביתה, אז המעסיקים כבר אומרים, וואלה, אני באמת לא מתמודד כבר עם מלבורד, אני מתמודד עם אלפי עובדים, במקרה הזה עם רבבות עובדים, מגרמניה בצפון, בפורטוגל, בדרום. בכל מדינה יש חוקי שביתה שונים, פה זה... לא משנה, תראו. ביחסי עבודה, ביחסי עבודה יש את החוקים ויש את המציאות. המציאות הרבה פעמים גוברת על אי אלו חוקים, אי אלו משטרות, אי אלו יסמים. זה עניין של יחסי כוחות. זה עניין של יחסי כוחות. כפי שנגיד, נביא דוגמה, אתם מכירים את התמונה הזו של מסה קריטית? האופניים שיוצאים. אם 1,000 אנשים רוכבים על אופניים יוצאים בערב בתל אביב, אין רמזורים, אין משטרה ואין אפילו מכוניות. אם במסה קריטית יש, איך אומרים, 10 רוכבים בסך הכל, יש משטרה, יש עצורים, יש רמזורים ויש את הכל. זאת אומרת, יחסי הכוחות קובעים איזה יופי של העניין הזה, ויחסי עבודה, החוקים הם החוקים של הקפיטליזם. כי הרי חוקים לא באו במקרה. אני לא אומר להפר חוקים כמובן, אבל החוקים הם החוקים של הקפיטליזם, וציותם או אי ציותם היא פועל יוצא מיחסי הכוחות שקיימים בשדה החברתי, ולא רק בבתי המשפט. ולכן כאן הם קבעו, ולמרות, ומאז, אגב, באירופה היו המון המון שביתות. הפרטת הנמלים באירופה הסתיימה בעקבות שביתות כלל אירופאיות בנמלים. הפרטת הרכבות בחלק גדול מהמדינות הסתיימה בשביתות רכבות של כל העובדים. יום מסוים באירופה לא היו רכבות. אז נכון שתמיד יש פה ושם שוברי שביתה, זה לא שזה לא קיים, אבל שביתה בכל נמלי אירופה זה אומר שביום, יומיים, שלושה ימים רצופים, אין יוצא ואין בא מבחינת הים באירופה, זה המון, זה הרבה. לכן אני אומר שגם בעולם הגלובלי אנחנו רואים, חוץ מהמאבק המקומי, שיש לו תמיד את שני האפיונים האלה, הוא גם אנטי-קפיטליסטי במקום, אבל יש לו גם, איך אומרים, את ההשלכות הגלובליות, אבל גם אנחנו רואים בשנים האחרונות צורות של התארגנות, שהן צורות של התארגנות גלובליות, שאין לנו זמן, כי ביקשו ממני את הזמן, אבל יום אחד אחר אנחנו נרחיב את הדיבור על איך מתארגנים. היום עובדים ברמה הגלובלית מעבר להתארגנות המקומית, איגוד מקצועית שאנחנו מכירים, אוקיי? בתודה.